אני שותף שלך. אתה לא שותף שלי. מה אכפת לי מהכסף? יאללה, בסדר, אז נחזור הביתה עם 15. תראה לי שזה רשום בחוזה, אחרת אתה תחתים אותי על חוזה. אחי, איך אני משיג קולאבים עם אמנים גדולים? אתה לא. אתה בסוף עם מי אני מה התכתב? אף אחד, הוא פשוט עלה כמו איזה יוניקורן. היום זה הכוח שלך בתור בן אדם שעצמאי, שאתה לא באמת חייב להיות תלוי בלייבלים או בחברות או בכל דבר, אם אתה יודע לייצר את הבאז הזה לבד. אני עכשיו נגיד, אשמע יצא לדוגמה ממישהו כמו סקאזי, אני אגיד לעצמי, מי יודע יותר טוב? מי יכול לספר לי על התעשייה? אם לא, מישהו כמו נגיד סקאזי לצורך העניין, שהוא כבר 25 שנה בתעשייה. אומנות, אם אין לך סי ייחודי, מה עשית בעצם בזה? מפה לשם גריקס שומע את זה, מפה לשם גריקס מנגן את זה בבק טו בק עם טייסטו, מפה לשם טייסטו, טלפון יום למחרת לספינינג, של מי הטרק הזה? של ג'טפייר ואלברו, בום. ומשם הכל מתחיל. ברוכים הבאים לפודקאסט הראשון מסוגו בישראל, כאן די.ג'יי דנירוס, המייסד של אקדמיית בייסליין לדי.ג'יים, ואיתי נמצא היום איתי קלדרון, אחד הדי.ג'יים אולי הכי גדולים בארץ, שהשיג לא מעט, אני כבר אתן לו גם להציג את עצמו. היום התכנסנו גם בשביל די.ג'יים וגם בשביל מפיקי מוזיקה, כדי לתת לכם ערך מוסף שיכול לחסוך לכם שנים של ניסוי וטעייה בדרך שלכם לעבר החלום. ובשביל זה אנחנו פה, איתי קלדרון, תודה רבה שהגעת, מה שלומך? שלום, שלום, נעים מאוד, ככה כיף להיפגש סוף סוף, אנחנו כבר עושים איזו תקופה ארוכה, שככה בוחשים ואומרים, למה אף אחד לא מדבר על זה, ולמה אף אחד לא מדבר על זה, ולמה אף אחד לא אומר את זה, ולמה אף אחד לא אומר את זה, ואז אני מבין שבסוף כאילו אנשים אולי אומרים את זה, אבל אומרים את זה ולוקחים לאנשים מאות אלפי שקלים, כדי להגיע לתובנות שסך הכל קרו מהקילומטרז שעברנו עם השנים, וחבל, כי ידע יכול להיות לפעמים בחינם, כדי לחסוך לאנשים קצת לגמרי. שנים. וככה, למי שלא מכיר אותך, אני אשמח שתספר קצת על עצמך, מה עשית, מה אתה עושה היום. אז קודם כל, איתי קלדרון, די.ג'יי, מפיק. התחלתי בתור אחד המפיקים לצד עופר ניסים, הצלחנו להפיק ככה במרוצת השנים 5 אלבומים ביחד, לעיתי רחבות בארץ, בעולם. ב-2013 פתחתי הרכב שנקרא ג'טפייר, יצא לנו, התמזל מזלנו והתחלנו להחתים בחברות הקליטים הכי גדולות בעולם, ספינינג, וורנר, סוני, ארמדה, אולטרה מיוזיק. משם התמזל מזלנו והתחלנו לתקלט בפסטיבלים הכי גדולים בעולם, כגון טומארולנד, אולטרה, וכיוצא בדבר. במשך לפחות 5.5-6 שנים, נון-סטופ טורינג, כאילו בכל העולם, תוך כדי לצד לנהל את החיים שלך כמשפחה, אב, ילדים, עניינים וכאלה. וזהו, והיום, כחלק ממה שאנחנו עושים, כחלק ממה שאני עושה, ככה יצא לי קצת להתחיל לגעת בהפקות של פופ. אני באופן טבעי, כאילו כמפיק, אני כאילו מאוד מאוד סקרן, אני אוהב מאוד להמציא את עצמי מחדש. אני חושב שכאילו משהו שאחת התכונות הכי חשובות שיש לאומן היום זה היכולת שלך להמציא את עצמך מחדש ולשלוט בכמה וכמה סגנונות. אז יצא לנו ככה לעבוד עם קצת אומני פופ למיניהם, ביניהם נועה קירל וריטה ועברי לידר ודטטה וכאילו וכיוצא. מדהים. זהו, ופשוט כאילו... אז היום גם בעצם יש לך בית ספר להפקה, למי שלא יודע, נכון? תוכל להרחיב על זה טיפה? כן, בתקופת הקורונה בעצם הופסקו כל ההופעות שלנו, שלי ושל כל האומנים בעולם, ומצאתי את עצמי בעצם שבוטלו לי קרוב לאיזה 40 הופעות. וואו. קדימה, צפונה. בתור אבא לשני ילדים, אתה חייב לעשות משהו. ואז איכשהו ככה בדרך נס, כל האומנים התחילו לקבל, היו הרבה חבר'ה שהתחילו לקבל מענקים מהמדינה. מפה לשם אני מוצא את עצמי עונה לתשובות. תגיד, אחי, אתה עובד? אתה עושה משהו? אתה במקרה מלמד? ככה, אנחנו גם ככה בסגר א', סגר ב', סגר ג', סגר ד'. מה אתה אומר? מפה לשם אני מוצא את עצמי בתקופה מאוד מאוד קצרה, fully booked. ומתחיל כאילו ללמד אומנים, מתחיל להפיק לכל מיני אומנים שהייתי חולק איתם במה. כי גם אותם אומנים, מאוסטרליה, מתאילנד, מארצות הברית, פתאום גם היו מחוסרי עבודה, ואז אמרו, טוב, אנחנו לא יצא לנו הרי לדבר. אנחנו מכירים בדרך כלל מהבמות. למה לא נפיק ביחד? ואז אני מבלה את רוב היום שלי בזומים, עם אומנים שהייתי אשכרה מופיע איתם, ולקוחות מהארץ שהיו די ככה עקבו אחרי במרוצת השנים. ומפה לשם, כאילו היום יש לנו כבר בית ספר להפקה, משהו שנקרא Jetfire Artist Development, ולקחנו את כל הסיפור הזה של קידום ודחיפה של אומנים,
כן. ולתת להם איזה זרז בתחת, ולקצר להם ממש שנים של עשייה. מדהים. עכשיו, סיפור צד קטן, למי שלא יודע, אני ואתה מכירים כבר 6 שנים בערך, משהו כזה. אני גם בזמן הקורונה, זה בדיוק מתי שהתחלתי להופיע בחול. אני קורבנות הקורונה. כן. אני די.ג'יי 7 שנים, למי שלא מכיר, הופעתי כבר בכל המועדונים הכי גדולים בארץ, התחלתי להופיע בחול כבר בקורונה, ואיך שהדברים נעצרו, אמרתי, טוב, אני חייב להעלות את הרמה, להתחיל ללמוד הפקת מוזיקה, כי לכל די.ג'יי זה בעצם השלב הבא. אנשים לא מודעים, חושבים שמספיק להיות היום די.ג'יי, אבל מי שרוצה את הבמות הבאמת גדולות בארץ, בחול, לבוא גם כאומן בסוף, הוא חייב לדעת להפיק מוזיקה ברמה של החבר'ה כמו שאתה. אתה הופעת בבמות הכי גדולות, טומאורלנד אולטרה, ובסוף בתור די.ג'יי אתה מבין שאם אתה לא תגיע לרמה כזאת, אתה תיתקע בתקרת זכוכית של או די.ג'יי רזידנט במועדון בארץ, שזה מה שגם אני הייתי עד לא מזמן, וזה מה שרוב הדי.ג'יי בארץ, או שאתה פשוט נתקע בסוג של לופ כזה של אירועים, חתונות, ולחלק זה סבבה, לחלק החלום שלהם זה בסוף להיות אומנים. אז נגיד, מה היית אומר שהדבר הכי חשוב לחבר'ה בתחילת הדרך, שהם כבר די.ג'יים, או שהם לא די.ג'יים, אבל חשוב להם להתחיל עם ההפקת מוזיקה ברמה גבוהה, ולא ללכת עכשיו, לא יודע, אולי לאיזה אקדמיות של 3-4 שנים לימודים, שבסוף זה גם נותן לך כזה רקע בסיסי, אלא חבר'ה שרוצים ללמוד מאנשים כמוך, מה אתה ממליץ? אני חושב שזה כאילו היום, קודם כל, טיפה יותר מורכב, כי היום אתה צריך להיות די, כאילו זו מילה שנשמעת אולי פחות טוב, אבל אתה צריך להיות היום די קולבויניק במקום מסוים, וזה נובע מהמקום שהיום מצפים מאומנים שיהיו גם אנשי שיווק, גם מפיקים, גם די.ג'יים טובים, גם שתהיה להם יכולת של קריאת קהל. הם גם צריכים להיות, הם צריכים גם להבין, הם צריכים כאילו בעצם גם לראות את הנולד. לאן התעשייה הולכת? האם אני אמור לחכות כרגע את האנימה, כי כרגע האנימה הוא צו השעה, והיום אני אמור לחכות את טימי טראמפט, כי טימי טראמפט נורא נורא מגניב. כן. או שאני אמור להיות אומן שבדרך שלו ולהיות יותר יוניק, ולהבין שאני קצת הולך לבד ואני אמור לשכנע אנשים, לזכות בעדת הקהל. כל הדברים האלה נורא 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 מכבידים על אומנים, ואז אתה רואה שבסופו של דבר, מה שקורה זה שמרוב דובים לא רואים את היער. ואיפה זה פוגש אותם? בזה שהם כאילו פחות עושים משהו. הם פתאום יהיו די.ג'יים מאוד מאוד טובים, אבל הם לא יהיו מפיקים. הם פתאום יהיו מפיקים מאוד טובים, אבל הם לא יהיו די.ג'יים. כן. מה שכאילו אני קודם כל הייתי מציע כאילו לאומנים בתור התחלה, קודם כל להיות הרבה יותר סבלניים ולהבין שכל התהליך שלך, של היצירה שלך, ואנחנו יודעים, כי אנחנו יודעים כאילו כמה זמן גם לקח לך להתפתח ולהבין, ופתאום שיפלו לך הסימונים. לאסימון לוקח זמן ליפול. כן. הסימון לא נופל כאילו בשנייה. אני חושב שכאילו מרגע שמישהו מתחיל את התהליך של החיפוש העצמי שלו, אם הוא חושב שזה יקרה לו בשנה, הוא טועה טעות איומה, הוא פשוט יכניס עצמו לחרדה ולהמון המון למפחי נפש, כי רק 0.0001% מהילדים יכולים להיות גריקסים, וגם גריקס קיבל המון הכוונה. ומעבר לזה, בוא לא נשכח שגם גריקס הולך ומשתנה ומשדרג את עצמו כל הזמן, רק שההבדל שגריקס מקבל הכוונה מאנשים שמעצבים את התעשייה. כן. עכשיו, מבחינתך זה יכול להיות גריקס, ומצד שני זה יכול להיות ג'סטין ביבר, אבל גם האנשים האלה מקבלים הכוונה מהאנשים שמנדבים את הווליום ואת התעשייה. ובסוף הכל מתנקז אתה חייב להיות סבלני, לרכוש כמה שיותר ידע, וזה כאילו, אני ככה מזקק את מה שאתה כאילו באת לשאול. חייבים סבלנות, אורך רוח, ולתת לעצמך את הזמן ללמוד, והכי חשוב, לעשות טעויות. זהו, אני רוצה לגעת במשהו שאמרת, שאנשים חושבים ששנה זה מספיק, ויש מצב שאתה כבר תגיע לדבר הזה, שנגיד בתור די.ג'יי, אצלנו לפחות באקדמיה, אנחנו יודעים להביא אנשים תוך 90 יום למצב שהם אשכרה מופיעים בבמות הכי גדולות בארץ. 10 אנשים כבר עשו את זה, יש לנו שיטה שעובדת. כמפיק מוזיקה, המשחק שונה. אני רואה את כל הפרסומות האלה של ילדים אומרים, תוך חודש אחד יש לך טרק שלך, אתה כבר יכול להתחיל לפרסם וזה. אחי, אני למדתי אצלך 3-4 שנים על סטרואידים כל שבוע, ונופל לך הסימונים רק אחרי 3-4 שנים פתאום שאתה אומר, טוב, הגעתי לרמה מגניבה, אני אשכרה עכשיו יכול להיות מרוצה, אבל איפה, באיזה עולם אנשים חושבים שאפשר להעביר את זה בחודש, חודשיים, 3? ומה אתה חושב על התופעה הזאת שכולם עכשיו... אני חושב שכאילו כל מי שמבטיח לך שהוא יכול להביא אותך תוך חודש, חודשיים, 3, 4, לרמה מאוד מאוד גבוהה, פשוט רוצה את הכסף שלך. זה מדובר בעוד קליק בייט זול. אני לא באמת מאמין שתהליכים יכולים להיות כאילו מאוד מאוד מהירים, דווקא מהסיבה שהיום כדי להפיק בלבל של המפיקים הגדולים ביותר בעולם, כן. זה מכלול שלם של דברים. אתה צריך לדעת הפקה, סינתזה, מיקס, סאונד, קומפרסיה, עיצוב סאונד, עשרות
תתי נושאים, תזמור, הולכת קולות, הרמוניות, עזוב, כאילו, בוא. אז ככה שכל מי שבא ואומר לך שהוא תוך חודש אתה יכול להפיק טרק, כנראה שהוא יפיק לך את הטרק. רוב הסיכויים שאם הוא בא באדם, שאם בן אדם הוא מספיק עם תעוזה לבוא ולומר שתוך חודש אתה נמצא ברמות הגבוהות, אני לא בטוח שאותו בן אדם בעצמו ברמות הגבוהות, כי צריך גם איזה סוג של, צריך גם קצת כבוד למקצוע, שאם לוקח לי להגיע חודש ימים או חודשיים או 3 חודשים לאחת הרמות הכי גבוהות בעולם, so called, מה זה אומר על המקצוע שלי ושלך? אתה מבין? כאילו, אז כל אחד יכול להיות די-ג'יי, כל אחד יכול להיות גואטה, אז למה אנחנו לא מתהלכים ואני רואה את אפרוג'ק באמצע הרחוב? כן. כאילו, אני לא קונה את זה. אז מה לצורך העניין החלופה? כי מצד אחד יש את כל החבר'ה שאומרים, תוך חודש-חודשיים אתה יכול להיות מפיק מוזיקה. החלופה השנייה זה כל המכללות האלה, שאתה בקבוצה של 15 אנשים, 30 אנשים בכיתה, אתה בא לומד חומר מאוד בסיסי, ואנחנו כבר, אני ואתה יודעים שזה לא עובד, כי מגיעים אלינו אנשים גם לגבי לימוד די-ג'יי, גם לגבי לימוד הפקה, שלמדו במכללות הכי גדולות בארץ, ועדיין הם אומרים, שמה, לי אומרים, אני לא יודע למקסס, שזה נראה לי הזוי, חצי שנה קורס לא יודעים למקסס, לך אומרים, אני עוד לא יודע להפיק כמו שאני רוצה. עכשיו, אתה לומד 3 שנים כאילו במכללה, איך אתה עוד לא יודע להפיק, או לפחות רמה בסיסית שאתה מבסוט עליה. אז איפה החלופה פה? כאילו, מה ההיברידיות החדשה שאפשר לעזור? אני, כאילו, רוב הלקוחות אצלי, בארטיסט דבלפמנט, הם לקוחות שהם בוגרי האקדמיות הכי גדולות בארץ, אוקיי? ובסופו של דבר, החיסרון שאני שם לב, זה שרוב המורים שלהם והמדריכים שלהם, זה מורים אקדמיה בלבד. הם לא אנשי שטח, הם לא באמת מבינים את השטח, הם לא מחוברים לשטח, הם לא יודעים מה מנוגן בשטח. הרי בעצם אחד החסרונות שלי קרו בתור אחד שלמד באחת האקדמיות הכי גדולות בארץ היום, ולמד 3 שנים, ושילם על זה קצת יותר מ-100 ומשהו אלף שקלים. אני בסוף הדבר שהכי לימד אותי זה העבודה שלי עם עופר ניסים לצורך העניין, והעבודה שלי עם אומני שטח. למה? כי רק כשאתה בשטח, אתה באמת מבין מה השטח צריך. כשאתה לומד רק באקדמיה, תסתכל היום על איך הדברים משתנים כל כך מהר. הסטייל שהיה נכון לפני 3 חודשים, הוא כנראה לא יהיה נכון בעוד 3 חודשים. כן, הנה, אנימה עכשיו לדוגמה, זה משהו שיורד, אנשים כבר נמאס להם, מחפשים את הדבר הבא. גם אנימה וגם טקאוס. תחשוב שבמרוצה שלי ושלך, איזה דברים עברו. כשרק הכרנו, ברוקס היה, ואז אחרי חצי שנה ברוקס התחלף, ואז עלה אוליבר אלדנס, ואחרי זה אוליבר אלדנס עלה. זאת אומרת, השינויים הם מרחיקי לכת, אבל בסופו של דבר אנחנו מבינים דבר אחד מאוד מאוד ברור. שברגע שיהיה לך את הסקיל, אתה יכול להמציא את עצמך פעם אחר פעם אחר פעם מחדש. עכשיו, לחזור לנושא של האקדמיה. כשמישהו מגיע אליי עם בור בכיס של 100 ומשהו אלף שקל, אחרי שהוא סיים 3 שנים באחת האקדמיות האלה, והוא למד עם בין 15 ל-20 אנשים בכיתה, אף אחד לא באמת יתייחס אליו ספציפית כאינדיבידואל. כן. ואני באמת חושב שכאילו, אם בסוף אתה בתור אומן, אף אחד לא מתייחס אליך כאינדיבידואל, איך אתה רוצה שיגלו את הקול הפנימי שלך? איך אתה מצפה שיגלו ויביאו אותך למה אתה אוהב להפיק, מה אתה רוצה? הרי העולם היום של הידע הוא כל כך רחב וכל כך נרחב, שאם מישהו רגע לא יעצור, יהיה איתך בחדר one on one, ויגיד לך, אוקיי, ניר, איזה סטייל אתה רוצה להפיק? אתה אוהב את סקריליקס? אוקיי, אז זה אומר שאתה חייב לדעת סאונד דיזיין ברמה הכי גבוהה שיש, דיסטורשני ברמה הכי גבוהה שיש, לדעת את הסרום על בוריו ולדעת את המסיב על בוריו, כל מה שמשתמע מכך. אתה לא רואה את זה באקדמיות. לא רק שאתה לא רואה את זה, אין את המישהו שיבוא, כמו שנגיד, אתה אמרת לי בזמנו, אני לפני 4 שנים רציתי לעשות EDM בכלל, שזה היה בדיוק הסוף של ה-EDM, ואם לא היה לי אותך שהיית בא ואומר לי, שמע, הז'אנר הזה מת, אתה הולך לשרוף עכשיו 3 שנים בלפתח את היכולת לעשות את זה, שאף אחד לא יקשיב לזה בסוף, כי הז'אנר הזה כבר לא קיים. ומזל שבאמת הקשבתי לך, התעוררתי בזמן, ואני ספציפית היום בטקהאוס, ואני אוהב את זה בטירוף. ומה שנקרא, אין את המישהו באקדמיות שיכול לבוא לאותו ילד, להגיד לו, אחי, אתה רוצה דאפסטפ, מגניב, הכל טוב, קח בחשבון שיש לזה קהל מאוד ספציפי באזורים מאוד ספציפיים. האם אתה מוכן להקדיש את עצמך לצורך הדבר הזה, ולקחת בחשבון שזה לא יגיע לרמות של אפרוג'ק, מרטין גריקס, כאלה זה... האקדמיה מלמדת חומר יבש. כן. כי היא אמורה לעשות דברים בצורה של... הרי תחשוב על זה בצורה כזאת. צורת המיקס שלי השתנתה ב5 שנים האחרונות. אני מעריך שבערך קיבלה איזה זווית של איזה 40 מעלות לשם. למה? כי התעשייה היום דורשת טכניקות של מיקס שונות. כן. ולכן, אבל אני יכול לומר לך דבר כזה, שספציפית באקדמיה היום, המורים ילמדו אותם את אותם טכניקות סזיפיות של, אתה רואה אנשים, אומנם זה פחות כאילו רלוונטי למה שאנחנו מדברים, אבל ייתנו להם כל מיני טכניקות של מיקס של להוריד את הערוצים עד 0 ולהרים את הערוצים ולעשות מעין סוג של תהליך של gain staging.
זה פחות רלוונטי למה שהיום. היום, כאילו, צריך להבין שנגיד מפיק היום אמור להיות מפיק היברידי. כשאתה מפיק, אתה אמור לדעת גם מיקס. אתה אמור לדעת גם מיקס, אתה אמור גם לשלוט במאסטרינג. כי מצפים, אבל באותה מידה אתה אמור להיות גם טוב בשיווק, וטוב בקצת לדעת, כאילו, למכור לאנשים ולהיות האיש לחיות של עצמך. מולטיטאסקינג מטורף. אתה גם חייב את הסקילס הניהולי הזה. אז בעצם היום, בתור, כאילו, באמת, בן אדם שמכשיר עשרות ומאות של כאילו של די-ג'אים, שהם כבר די-ג'יי פרודוסרס, אני חושב שכאילו המטרה של, יש לנו אחריות מאוד מאוד גדולה. אנחנו צריכים היום לבנות את החייל האוניברסלי, אוקיי? הוא חייב לשלוט בהכל. כן. ואז מתוך הלשלוט בהכל הזה, יש איזה סקיל אחד שהוא מאוד מאוד טוב. בסוף אתה תבין אם אתה הרבה יותר די-ג'יי או הרבה יותר מפיק. אני יכול להעיד על עצמי שאני הרבה יותר מפיק מאשר די-ג'יי. אבל אז אני יודע מה להשלים. ועכשיו, מה שקורה נגיד באקדמיה, שוב, אין שם אנשי שטח, הם פחות יודעים, הבן אדם מבזבז 3 שנים, והוא עדיין לא יודע לסיים טרק. כן. עכשיו, איך ייתכן שמישהו מסיים 3 שנים באקדמיה, והוא הפיק טרק אחד בחייו? גמור, מההתחלה עד הסוף. איך יכול להיות שהפרויקט גמר שלך, אחרי 3 שנים, הוא להפיק טרק אחד? אני יכול להגיד לך, גם אם יש משהו ששמתי לב, אולי הדבר הכי גדול, שהסוד האמיתי, הסיבה האמיתית שגם די-ג'אים וגם אפיקי מוזיקה לא מצליחים להתקדם מהר, זה לא כי החומר שנותנים להם באקדמיות לא רלוונטי בהכרח, יכול להיות גם, אבל זה בעיקר העניין של אין מישהו שאיתם, שילווה אותם אחרי זה. זאת אומרת, סיימת ללמוד, מה עכשיו? נגיד, אני יכול להגיד אצלנו, בכל אקדמיות לדי-ג'אים בארץ, אין איזה ליווי או משהו. זאת אומרת, סיימת קורס, יאללה, ביי, שיהיה בהצלחה, מכניסים אותך לאיזה קבוצת וואטסאפ עם המחזור שלך, שזה די-ג'אים שהם כמוך, מתחילים מאפס. אין לך שום יתרון בשוק, בתור מישהו שעכשיו השקיע אלפי, אם לא 10,000 שקלים, על לימוד כלשהו, ואתה כאילו אחרי זה צריך לנסות לשבור את הראש לבד. אז אצלנו, וגם אצלך, אני יכול להעיד שהבידול אצלנו לפחות זה שאנחנו הבנו את הבעיה הזאת, אז אנחנו נותנים את כל המעטפת לבן אדם, גם מבחינת הליווי של טלפון, וואטסאפ, וגם מבחינת להיות חברים שעוזרים לו להתקדם בתעשייה, בין אם זה לחבר אותו לעוד די-ג'אים שהם כבר יותר ותיקים, שיכול לבוא איתם לאירועים, או במקרה שלך, לחבר אותו לעוד פרודוסרים שיכולים לשבת ביחד, לעשות קולאבים. זה משהו שלא קיים באקדמיות האלה, כי כולם נמצאים די באותו רמה. היופי אצלנו שיש לנו חבר'ה שהם כבר שנים אחורה, נמצאים כבר בבמות הכי גדולות, גם כדי-ג'אים, גם כמפיקים, ופתאום כל הקהילה הזאת, היא מקפיצה אותך 10 רמות יותר מהר, מאשר סתם איזו אקדמיה גדולה שכולם מתחילים מאפס, נכון? אני חושב שכאילו אחד ההבדלים הכי עיקריים שאני שם לב, מה שקורה נגיד לפחות אצלי בבית ספר, זה שרוב החבר'ה, קרוב ל-90% מתקלטים בארץ ובחול, אוקיי? וזה מבחינתי אחד ההצגות תכלית הכי חשובות. הרי בסופו של דבר, ברגע שנגיד לקוחות שלי, פתאום אומרים לי, אני מתקלט, אני באומן 17, אני פה, קיבלתי גיג בשוודיה, קיבלתי גיג בצרפת, קיבלתי גיג זה. אתה רואה שהדברים הולכים וקורים ורוקמים גידים. עכשיו, לפני 3 שנים או לפני 2, בקושי ידעת למקסס קיק ובאס, ופתאום אתה מגיע למצב של, יש לך קהילתיות, אנשים דוחפים אותך. עכשיו, הדבר שהוא מאוד מאוד חשוב שקורה באמת אצלנו, זה, קודם כל, כמו שאמרת, הקהילתיות. כי ברגע שאנחנו נמצאים, ברגע שכולם למעשה משתפים את אותם ערכים של אנחנו מייצרים קהילה, והמטרה שלנו זה להגדיל ולהרים את הרמה של מה שקורה פה בארץ, אתה פתאום שם לב איך הוא מתקלט אותך ואיך זה מתקלט אותך, ואתה מרגיש כאילו יש לך מעין כמו צבא קטן. בדיוק. שאחראים לקדם את המיזם הזה. וזהו, וזה דבר כאילו מדהים שפשוט מתפתח בשנים האחרונות פה. לגמרי, אז אני יכול להגיד גם שאצלך היופי, שבגלל שהלימודים זה מאוד בוטיק, אז אתה באמת מכיר כל בן אדם ברמה חברית, ופתאום אתה חבר של אחד הדי-ג'ים הכי גדולים בארץ, שלא ידעת כי הוא בז'אנר אחר, אבל הדבר הזה פותח לך דלתות שאפילו לא דמיינת, וזה פשוט מדהים שיש את כל הקהילה שאשכרה יכולה לקדם אותך כמה שיותר מהר, ואתה לא צריך לנסות לשבור את הראש לבד, שזה מוביל אותי לנושא הבא, שהרבה די-ג'אים ומפיקי מוזיקה בתחילת הדרך, הם אומרים, טוב, אני כאילו נראה לי שאני יודע לעשות את הכל סבבה, אבל אין לי את המוטיבציה עכשיו לצאת ולעשות. אז אחד המשפטים שאני הכי אוהב זה שסביבה חזקה מכוח רצון. כשאתה נמצא כבר בתוך הקהילה הזאת, שכולם מקיפים אותך והם כבר השיגו את התוצאות שאתה רוצה, אין לך ברירה אלא להשלים את הרמה. יש את האמירה הזאת שאומרת, תראה לי מי 5 חברים הכי קרובים אליך, אני אגיד לך מי אתה. אותו עיקרון, כשאנחנו נמצאים אצלך ופתאום יש את כל המפיקים ודי-ג'י אחד שמנגן כל שבוע באומן ובחול, אתה אוטומטית אומר, יופי, אני כבר נמצא בסביבה הזאת, במיינדסט זה משנה אותך לגמרי,
ואין לך מקום לחוסר מוטיבציה, כי אתה לא יכול להגיד ליד אותו בן אדם, אוי, שמע, אין לי מוטיבציה, אני לא יודע איך אני קם בבוקר, אין דבר כזה. יש איזה עיקרון מאוד מאוד חשוב, שכאילו זה משהו שלמדתי אותו על בשרי, כשהתחלנו להופיע כאילו בכל העולם. אין דבר כזה משפט, you walk your way to the top. המשפט הוא, you network your way to the top. כי רק ברגע שיהיה לך נטוורק של אנשים, שבעצם אתה אחראי אליו, והוא אחראי אליך, ואתה מכיר אותו, ואתה שולח לו, ואתה אחראי... הרי בעצם שום דבר בקריירה שלך לא יקרה, אם אתה לא תפתור בעיה למישהו. אוקיי? הקולאבים הכי גדולים שיצא לי לעשות בתור ג'טפייר, תמיד באו ממקום שאני שולח בנגר לאיזה די-ג'יי, שולח לטימי טראמפט, שולח לאלברו, שולח לזה, שולח לקשמיר, שולח לחברים האלה, וברגע שאני פותר להם בעיה שכאילו, אוקיי, תגיד, קשמיר, זה מתאים ללייבל שלך? כן. פתרתי לו בעיה, כי הוא מחפש בעצם את החומרים הכי איכותיים והכי, למעשה, שיגדילו לו את הלייבל. פתרת לו בעיה, הוא מחפש דברים. פתאום טימי טראמפט מחפש קולאב, אוקיי, פלמנקו, בוא נעשה, בוא נביא דברים. מישהו שלא מגיע מהנקודה הזאת של איזה בעיה אני פותר לאומן, אוקיי? וזה מוביל אותנו גם לעוד נקודה מסוימת, שהיא גם מאוד מאוד חשובה. הרבה מאוד אומנים פונים אליי בשאלה כזאת, אחי, איך אני משיג קולאבים עם אומנים גדולים? אתה לא. אתה לא. אבל אתה כן יכול לפתור לו בעיה. אתה צריך לחשוב מה הוא צריך. מה הוא צריך? בדיוק. מה עכשיו טייסטו צריך? אוקיי, מה עכשיו וינטג' קלטר צריך? מה... whatever, מה ג'יימס הייפ צריך? ג'יימס הייפ, אבל אני יכול להגיד לך מה הוא לא צריך. הוא לא צריך עוד מישהו שעושה את אותו סטייל כמו שהוא עושה. אוקיי? היה לי זה לקוח, ששלח, אם אתה זוכר פעם היה את תקופת הצפצופים, לפני משהו כמו 2.5-3, של סטף דה קמפו. ובעצם היה לי זה לקוח, שהביא לי טרקים בני זונות, אחד לאחד דברים של סטף דה קמפו. ואז כאילו נמצאתי את הקשרים שלי כדי לשלוח לסטף דה קמפו. ואז סטף שלח לי הודעה וגם שלחתי את זה ללקוח. ואז פשוט מה סטף אמר שמה? הוא אמר, hey bro, I don't need a track that sounds exactly like me. I know how to do me. כן. Show me how to do something else and maybe we can collab. כן. אנשים רוצים את הדבר חדש. וכאילו, לא באת לחדש לו כלום, מה באת לעשות? אתה יודע, כשיצא גס ליסט, שזה הטרק הכי מצליח שלנו, עם 86 מיליון צפיות עד היום, כאילו, זה לא היה הצבע של אלברו. אוקיי? אלברו היה עושה צפצופים, אבל של הדאץ' האוס. כן. ופתאום, כשהמנהל שלנו, גולדי בזמנו, הביא את הטרק הזה לאלברו, הוא אמר, פאק, אוקיי, יש פה משהו. פה הוא מביא לי משהו חדש, פה הוא מביא לי את הערך המוסף שלי. כן. בם. מפה לשם גריקס שומע את זה, מפה לשם גריקס מנגן את זה בבק טו בק עם טייסטו, מפה לשם טייסטו, טלפון יום למחרת לספינינג, של מי הטרק הזה? של ג'טפייר ואלברו, בום. ומשם הכל מתחיל. אתה מבין, ואז טייסטו מנגן את זה בכל הגיגים שלו, והרדול מנגן את זה בכל הגיגים שלו, וכל העולם מנגן את זה בכל הגיגים, ברמה שאני נכנס לאינבוקס שלי, הודעות מבייס ג'קרס, מדאדה לייף, מי לא. כן. אוקיי? מי לא מנגן את גסליס. ולכן אני אומר, לא חשבתי איזה שירות אני יכול לעשות לאיזה, זאת אומרת, לא באתי מהמקום של איך אני עכשיו מדמה את עצמי למשהו. באתי ואמרתי, אני ספציפית מגיע מהמידל איסט, בואו נעשה להם איזה פרזה כזאת, אבל נביא להם איזה משהו אורבן. זה הכל. אוקיי? והנה זה קרה, כי פתרתי לאלברו בעיה. אבל אז אלברו פתר לי בעיה. הוא שלח את זה לגריקס. הוא שלח את זה לטייסטו. אתה מבין? אז אני חושב שאם אנחנו רוצים לסכם את הדבר הזה, תחשוב איזה בעיה אתה רוצה לפתור למישהו, וכנראה אחרי שפתרת לו, הוא כנראה יפתור עוד גם בעיות אחרות. תכלס. זהו. לפתור בעיות בתעשייה. לגמרי. זה אחד הנושאים הכי חשובים. אגב, עוד משהו. כן. מהמיקרו למקרו, אפשר כזה לפשט את זה מהמיקרו למקרו. אתה היום יכול להסתכל על התעשייה העולמית, ולהגיד לעצמך דבר כזה. מה חסר בתעשייה? אז אני יכול להגיד לך שלטעמי, חסר בנגרים בתעשייה. לא חסר עוד אנימה. אז למה לא תעשה בנגרים? אני לא אומר בנגרים EDM של 2014, אבל פאקינג בנגרס. אתה יכול להביא את הצבע של אנימה, אתה יכול להביא משהו שכאילו רק כדי להיות אופנתי, הכל טוב. אבל הבעיה העיקרית שאני שומע מאיתנו, מהדי-ג'אים, הכי אין בנגרים נגן. המשפט הכי מפורסם שתמיד די-ג'אים אומרים לי, בין אם זה הכי גדולים בארץ, ובין אם זה חבר'ה חו"ל. ברו, there are no good bangers. כן. אז תעשה בנגרס? אז תעשה בנגרים? תפתור בעיה בתעשייה? הבעיה זה שרוב הפרודוסרים מסתכלים, אומרים,
טוב, מה עכשיו חם? בוא ננסה להתכתב איתו. ואחד הדברים, נגיד, שממך שמעתי, ואני, רק מאז שהתחלתי ליישם את זה, פתאום נפתחו לי הצ'קרות של ההפקה, של להפסיק לנסות להתאים את עצמי למה שקורה עכשיו, ולנסות לעשות את מה שפשוט לי כיף, שעושה לי טוב כשאני יושב באולפן, אבל כמובן שזה עדיין צריך להתכתב במסגרת 2024-2026. זאת אומרת, אם כיף לי לעשות פרוגרסיבה של 2016, אבל היום זה פשוט לא רלוונטי, חבל על הזמן. תראה, זה נושא מאוד מורכב, כי בסוף עם מי אני מתכתב? עם אף אחד, הוא פשוט עלה כמו איזה יוניקורן. כן. אבל כאילו, זה לפעמים נורא בעייתי, כי הוא גם הגיע עם הוויז'ואלס המטורפים שלו, עם הדברים. הוא הגיע כמו איזה פאקינג יוניקורן, ופשוט ניצח את כולם. כן. ולכן אני אומר, יש פה, זה גם דרך שיווק. אנשים חייבים להתייחס אל עצמם כאל עסק. יש כאלה שימריאו כיוניקורן, אבל גם הוא פתר בעיה בתעשייה. איזה בעיה הוא פתר? שהוא הביא בנגרים לעולם שלו, של המלודיק טכנו. כן. כי תמיד הטכנו היה נורא עגול, טייל ובאס היו מאוד מאוד עגולים, ופתאום, עכשיו גם אני גם יכול להבין את זה, הבנה שלמה. שוב, לא מתיימר, אני לא יודע, לא דיברתי איתו באופן אישי, אבל אני יכול רק לשער שהסיבה שהאנימה פיצל את זה מטייל ובאס לאנימה, זה כי הם אמרו, תקשיב, טייל ובאס, יש לנו כבר את הפן בייס שלנו, טייל ובאס. בוא ננסה להביא משהו על הסטרואידים יותר, בום, כן. אנימה. ואז הם רקע שני, הביא משהו טק אחר, טיפה יותר מוזיקלי, עם הפסנתרים, עם דברים כאלה. אז הם אמרו, יש כבר את הפן בייס, אבל בואו נעשה נגזרות. עכשיו, מי עשה את זה גם בצורה מאוד מאוד טובה, ואף ממש ממש מצליחה? דויד גואטה. דויד גואטה אמר, יש לי את הפן בייס שלי. בואו נביא רגע את בואו נעשה פיוטר רייב, אבל עם מורטן. אוקיי. כלומר, יש את גואטה שמביא את כל מה שחם. תכלס, כן. אוקיי, ועושה אפרו-ביט, ועושה אפרו-האוס, ועושה whatever is successful, ועושה לך טיטניום, אבל פתאום יש גם את ג'ק בק, שזה יותר טכנו. עכשיו, אתה יודע, בהתחלה הוא רצה לעשות את הפיצ'ר האוס עם ג'ק בק. כן. ואז הוא אמר, רגע, אבל אנשים אוהבים אותי. אני אקרא לזה עדיין דויד גטה and מורטן. ואז בעצם זה יהיה הטקסטורה וזה יהיה הצבע שלי. וחייבים להבין את הנקודה הזאת. זאת אומרת, עוד משהו, עוד צבע, עוד פרויקט. זהו. כן. מגניב לגמרי. תפתור בעיה בתעשייה וכנראה תהיה לך עבודה. אז אתה בעצם, במשך שנים היית מפיק את הסגנון שהיה בזמנו הכי חם, שזה EDM, אבל אני אשמח ככה שתיתן רקע קצת לפני איך הדרך שלך התחילה לחבר'ה שהם בערך איפה שאתה היית לפני 10-15 שנה, שיבינו כמה זמן זה באמת לפעמים יכול לקחת. אוקיי, אז קודם כל, אני ובזמנו זוהר ברטוב יצרנו את הדבר הזה שנקרא Jetfire. איזה שנה זה היה? סוף 2013, תחילת 2014. הייתי בתיכון עדיין. וכן, ובדיוק התחלנו לשמוע, אמרנו, בוא'נה, אביצ'י, הרדוול, איזה מטורפים, מה עושים, כאילו, זה דפק לנו את המוח, כאילו, הסטייל הזה. כן. אמרנו, איך אנחנו עושים גם כזה? עכשיו, אתה לא יודע לעשות גם כזה, כי אתה לא מכיר את הטכנולוגיה בכלל. היינו רואים סרטונים ביוטיוב על איך עושים את הריברבים הארוכים האלה, מה שהיום אנחנו קוראים לזה דאקינג ריברב, כאילו, איך הם נשמעים ככה W&W? איך הרדוול נשמע ככה, כאילו, מה הם אוכלים? כן. אוקיי? מה זה הקיק הזה, כאילו? בצורה כזאת. ובסוף התחלנו ללמוד את הטכנולוגיה, ואז אמרנו, רגע, אבל אנחנו לא יכולים לעשות את אותו דבר שהם עושים, כי אחרת, כי הספיק לנו אימייל אחד ששלחנו משהו שנשמע דומה, אוקיי? לטרק אז בזמנו שנקרא וואקנדה, של דימיטרי ורגס ולייק מייק, מספינינג, וספינינג אמרו לנו, hey man, it's too similar to וואקנדה. אני מאוד אוהב את הסאונד שלכם, שלח לי משהו אחר. ואז אמרנו, כאילו, בזמנו, אמרנו, טוב, אנחנו חייבים להביא איזה טוויסט אחר. מה אנחנו אוהבים? אנחנו אוהבים סאונד טרקים. אוקיי, מי האומן שאני הכי אוהב? האן זימר. האן זימר עושה סאונד טרקים, למה אני לא אנסה להביא שבעצם כל האג'נדה של Jetfire תתחיל לפחות ממקום של סאונד טרק, אבל EDM, אבל פיצוצים. כי הרי הסאונד שהיה הרווח בזמנו היה פיצוצים, הקיקים של הביג רום ודברים כאלה. אז למה אני לא אביא להם? עכשיו, אני רוצה להביא רגש. מה יותר מרגש מסצנה של סרט? תכלס. אוקיי? ואז אמרתי, אוקיי, יאללה, האנס, תכנס לי למוח, בוא נעשה, טק. ואז הבאנו את African Dreams. כן. ואז אחרי זה הבאנו טרק שנקרא International, שהחתמנו את זה אצל W&W. שאם נגיד החבר'ה פה כאילו יקשיבו לו, שניהם נשמעים כמו סצנה של סרט. אחרי זה, פתאום ספינינג התלהבו מאיתנו ואמרו, תקשיב, הדבר הבא שהולך להיות זה המונדיאל. מה זה המונדיאל? ברזיל 2014. למה לא תשחרר טרק שנקרא ברזיל?
למה לא תעשה משהו בסטייל של ברזילאי? זה דווקא אני יודע לעשות, כי זה קצת טרייבל, אופר ניסים, זה מחזיר אותך להשפעות של העבר שלך, ואז הבאנו את הפרזה של גם בחור מאוד מוכשר שעבדנו איתו בשם פז, וכאילו, ופשוט נוצר ברזיל, כל העולם ניגן את זה. הדייביוט של ברזיל היה בזמנו עם W&W. כש-W&W ניגנו את זה, זה עדיין היה ID. אף אחד לא ידע שזה שלנו. כולם חשבו שזה קולאב של מרטין גריקס והארדוול. זה עד היום רשום בתור ID, גריקס והארדוול. וכולם חשבו שזה בעצם כאילו ID של הארדוול ושל גריקס. ומשם הכל התחיל לטפטף לכל העולם. ולדעת מי אנחנו. ועכשיו, משהו שבאמת קרה, ממש כמו איזה סוג של יזמות כזאת, כשהתחילו לשים לב שאנחנו עושים סאונדטרקים, התחלנו לקבל פניות מהמון די-ג'יי מכל העולם. Hey man, let's collab. עכשיו, לא רק אומנים, כמובן שגם אומנים קטנים. כן. אבל התחלנו לקבל הוצאות משמות מאוד מאוד גדולים. ככה גם הגיעה הצעה אמיתי מטרמפט. אתה אומר, hey man, really love your style. שלח לי אם יש לך ביטים. כן. זה הכל. וזה כל מה שהאומן צריך היום לעשות. פשוט תבלוט. ומה נגיד עם כאלה שמפיקים מוזיקה, באמת, יש להם מוזיקה מדהימה, זה לא מגיע לאומנים, מה לעשות, לא כולם מתמזל מזלם, אתה יודע, יש כאלה ששולחים מלא אימיילים, ללייבלים, לאומנים עצמם, אף אחד לא עונה. בהתחלה אף אחד לא יענה לך. נכון, השאלה, א', איך מתמודדים עם זה ברמה של האומן, שאתה אומר, טוב, כאילו, אני מת להחתים בלייבל, כי לא בא לי לשחרר את הכל לבד, אני רוצה שיהיה לי איזה דחיפה, אף אחד לא עונה לי, אז איפה כאילו הבין לבין הזה שאני יכול עדיין להסתדר? לצורך העניין, אם אין לי מישהו כמוך שמכיר את האנשים האלה בתוך התעשייה, שאני יודע ששומע איתה, יש לך את הטלפון שלו מספינין, כן, הנה, קח את המייל שלו, זה ה-ANR הראשי, תגיד לו שבאת דרכי, וזה קיצור דרך מטורף שאנשים לא לוקחים בחשבון, כשהם הולכים נגיד לי, אתה יודע, ללמוד במקום שאין להם אף אחד באמת בתוך התעשייה שיכול תוך טלפון אחד או אימייל אחד, לקצר להם עכשיו חודשים של ניסוי ותהיה באימיילים שלא עובדים. אז ככה, צריך לתקוף את זה משתי כיוונים. כיוון אחד זה שקודם כל, גם אם תגיע ללייבלים בעוד שנה או בעוד שנתיים, כשתגיע, בהנחה ואתה כאן ללונג רן, ורצוי שתהיה שם ללונג רן, אז אתה תגיע יותר טוב בעוד שנה ובעוד שנתיים. זה בתור התחלה. לכן אני כאילו רוצה להרגיע את כל האומנים שלא מגיעים בהתחלה ולא מחתימים בספינינג ולא אין להם טופ צ'ארטרס. קודם כל, אם אתה פה ללונג רן, אתה רק תלך ותשתפר ורק תלך ותשתבח. אז קודם כל אין no pressure. כן. אוקיי? אם אין לך אורך נשימה, גם כלכלי וגם סבלנות ליכולת שלך כאומן, אז אתה לא אומן. אתה סתם איזה אופורטוניסט, שבא כאילו לרכב על איזה משהו מסוים, זה לא יקרה. כן. זה לא יקרה כי גם יש קרמה בעולם שלנו. זה בתור התחלה. אתה לא יכול לבוא בתור אומן, וכאילו לבוא בתור איזה יזם שמוכר פיצה. זה לא עובד ככה. אוקיי? אז זמנך יגיע. וכשהוא יגיע, הוא יגיע בזמן הנכון וברגע הנכון. זה קודם כל. כן. דבר שני, חוזר לנושא הקודם שלנו, תפתור בעיה למישהו. תהיה מספיק טוב, תהיה מספיק מעניין, תהיה מספיק מגניב, כדי לפתור לאיזה אומן בינוני, יש הרי A-ליסט, כן. שאתה לא יכול להגיע אליו, זה ארדוול, גריקס, אנימה, דברים כאלה, אתה לא יכול, נדיר מאוד שתוכל להגיע לבן אדם הזה, למה? כי הבן אדם הזה, כנראה, יצטרך את טייסטו לקולאב הבא שלו. יצטרך איזה אומן A++ כדי להגיע ולטייל את הזה. כן. הוא לא חושב על לקדם כאילו את ג'טפייר או את דוד. הוא לא חושב על זה בצורה כזאת. הוא אומר, איך אני יכול עכשיו להפוך ל-A++? ואחרי A++ ל-A++++ טריפל. זהו, מה שמצחיק שאנשים עדיין חיים היום בתפיסה של 2012, יהיה חברת תקליטים שהיא תיקח אותי מרוב שאני טוב והיא תפתח אותי. זה לא עובד היום. אבל זה כבר לא עובד. זה עבד אולי ב-2012, שהתמזל מזלם של כמה בודדים, כל מיני ג'וליאן, ג'ורדנים, גריקסים למיניהם, בגיל 14 איכשהו אהבו אותם וקידמו אותם, אבל היום בעצם חברות תקליטים, הן לא מחפשות את הילד הזה שהם ייקחו תחת חסותם ויגדילו. הן מחפשות היום, כמו שגם היה לנו שיחה על זה, הן מחפשות את האומן שכבר יש לו את הכל מוכן סביבו, יש לו את הברנד, יש לו את הקהל, יש לו את ההוכחה החברתית, יש לו את המוזיקה שכבר מתפוצצת לבד בספוטיפיי, ואז הם אומרים, יופי, זה עסק רווחי מבחינתי, אני אקח אותו, אני אכפיל אותו פי 10. וכולם עדיין חיים בסרט של, רגע, אבל אחי, זה לא עובד ככה, אם אני מביא רק את הטרק האחד הזה שמפוצץ אותי, אז כולם ירצו, אבל סבבה, נכון, אבל בוא רגע גם נהיה ריאליים, של איפה הסיכויים יותר לטובתך, להסתמך רק על הטרק האחד שאולי יתפוצץ לך מתישהו, או להקיף את עצמך בנוכחות חברתית כל כך חזקה, להפוך את עצמך לעסק חזק כלכלית וחברתית, ככה שזה יהיה no brainer מבחינתם לבוא ולהגיד, עכשיו אני רואה שיש לו טרק מגניב, יאללה בוא נפוצץ אותו, כי יש לו כבר את הכל מוכן מסביב, הוא לא יצטרך אותנו להכל. אתה מבין מה אני אומר? הוא לא תלוי בנו. אני מאוד מבין מה אתה אומר, ולכן
וזה מחזיר אותנו לאותה נקודה. כן. ש-you need to network your way to the top. אתה צריך... קשרים, בדיוק. גם שיהיה לך טרקים בני זונות עם עצמך לבד, גם לפתור בעיה לאיזה אומן C-ליסט, B-ליסט, שיכול להכיר לך את ה-A&R של הלייבלים הגדולים, או הלייבלים שרלוונטיים לאותה תקופה, אוקיי? כי איך שאנחנו לא נסתכל על זה היום חברת ספינינג רקורדס היא לא רלוונטית לרוח התקופה שלנו. כן. אוקיי, היום רוב האנשים ינסו להחתים, לצורך העניין, בלייבל של טיילו וס. אוקיי, או בלייבלים של המלודיק טכנו, או בלייבלים של ג'יימס הייפ. למה? כי הם כרגע צו השעה. נכון. אוקיי, יש הרבה פחות אנשים היום ירצו להחתים אצל הארדוול, לצורך העניין, כי הז'אנר הוא פחות רלוונטי להיום. כן. אוקיי, וצריך לומר את הדבר הזה. ועכשיו, עוד דבר שכאילו שאפשר להסיק מזה, אתה לא תהיה חם לנצח. אוקיי? אנחנו ברכבת הרים. וצריך להבין ולהפנים שמדובר ברכבת הרים. אוקיי? כאילו, אומן שרוצה להיות כל היום חם, זה קודם כל הוא משתה את עצמו, כי הוא לא תמיד יהיה חם. איפה די.ג'יי סנייק היום? אני בטוח שהוא עושה המון דברים, אבל הוא לא number one כמו שהוא היה ב-2017, שהיה לו את Let Me Love You עם ג'סטין ביבר ודברים כאלה. כן. אני בטוח שהוא מכין לנו ורוקח לנו משהו מאוד מאוד טוב לעוד שנה, לעוד חצי שנה, who knows. אתה מבין מה אני אומר? אבל כאילו, חייבים להפנים שלפעמים כשמישהו רגע יורד מתחת לפני השטח, הוא כנראה מכין דברים. או שהוא מחול לסמים וגמר את העסק שלו. אבל אתה מבין, אבל אני אומר, האומנים האלה זה מה שהם עושים. וכאילו, ואתה חייב להבין שזו הדרך שלך. כן. יש דבר שאני מאוד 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 לא אוהב היום בחבר'ה הצעירים, שאתה בא ואומר להם איזה שם, יכול להיות גם זמר ישראלי, כאילו, או איזה, אחי, עזוב לך, הוא נעלם. אז כזה, מה? נעלם? אחי, הבן אדם הזה מופיע בכל העולם, זה שהוא לא מופיע לך בברים השכונתיים פה, או בשלוותה, זה לא אומר שהוא לא קיים. אוקיי? כאילו, יש איזה משהו שגם דניס לויד בא ואמר באיזה פודקאסט שהקשבתי לו, שוואלה, זה צריך להיות בכניסה לכל אולפן, וצריך לרשום את זה כאילו כמו 10 הדיברות כאילו של אומן. לא כל מי שמצליח עושה כסף, ולא כל מי שעושה כסף הוא בהכרח ממש ממש מוכר. אוקיי? מעניין. אתה מבין מה מתכוון? כאילו... כן, אז נגיד, אני רוצה באמת שתיגע פה בסיפור שפעם סיפרת לי של... אתה היית בתקופה איפשהו באזור 2015, היית בשיא שלך, איפה שכל בן אדם בערך חולם להיות, הופעת בבמות הכי גדולות, כל יום הופעת בארץ אחרת, ועוד היה לך תוך כדי גם אישה, ובדיוק ילד ראשון, או 2 ילדים כבר אפילו? 2015, 16, 17, היו שנים בעצם ממש ממש חזקות שלנו, שזה היה השנים שה-EDM היה מסיבי, ופשוט הופענו כל כך הרבה פעמים כאילו בעולם ובחול, זאת אומרת, בארץ ובחול, שאני יכול להגיד לך שכאילו אנשים שהיו נתקלים בי בתקופה מסוימת, כאילו שאנשים שכאילו דיברתי איתם כאילו שנים אחרי זה, הם אומרים לי, בוא'נה אחי, זה היה נראה כאילו מהסטורים שלכם, שאתם פאקינג מיליונרים, אתם גרים בפנטהאוזים. בדיוק, ככה זה נראה מהצד, אבל בוא תיתן כף רגע למציאות, למי שבטוח שהוא מסתכל גם היום, בוא ניקח אומנים גדולים. אני חושב שבזמנו לא הגעת נגיד לרמה של A-ליסט או B, היית בין C ל-B כזה, נכון אם אני לא טועה? כן, C יותר נראה לי. בדיוק, מי שלא יודע, ABC זה בגדול רמות היכרות של אומן, וגם מבחינת כמה שבפועל האומן... A-ליסט זה נגיד מרטין גריקס וכאלה. בפופ A-ליסטים זה נגיד The Weekndim, דואה ליפה, אתה יודע, כאילו כאלה. B-ליסטים זה שמות אחרים, כאילו לא רוצה כאילו להעליב אף אחד וכאלה, אבל נגיד יש לך C ו-D-ליסט וכאלה. כן, אז אתה בתור אומן שהיה במקום הזה, והיית מופיע ולכאורה באמת לוקח סכומים מטורפים של אלפי יורו לגיג ודברים כאלה, לא כולל טיסות וזה. בוא תשתף את הדור הצעיר שבטוח שלהיות היום ג'יימס הייפ עם צוות של 5 אנשים בכל מקום שאתה טס, שמקיפים אותך, מנהל, חברת בוקינג, צלמים, אתה אומנם לוקח איזה 20-30 אלף יורו לגיג, אבל כמה באמת בפועל אתה נשאר עם זה בכיס כשאתה חוזר הביתה אחרי שאתה מרוסק מהעייפות, כי אתה ישן 2 בלילה במשך חודשיים? בוא ניקח את זה בצורה כזאת, כאילו סוף סוף נגיד אפשר להסביר את הבלוף הזה של ההופעות בחול. כן. נניח הגדרה של אומן שהוא אפקאמר, שהוא מתחיל להצליח, זה באזור של נגיד 4 הופעות בחודש בחול. אוקיי? נניח ואתה בתור התחלה לוקח לכיס שלך, אחרי טיסות, אחרי כל הדברים, 3,000 יורו. אוקיי? אחרי טיסות. יש לך 4 הופעות כאלה בחודש. מדובר על 12,000 יורו. אוקיי? 12,000 יורו מדובר על 48,000 שקל בחודש, נכון? כן, לפני מיסים.
לפני מיסים, לפני בכלל הורדות, לפני דברים. עכשיו מתחילים כל החברים להופיע. עכשיו בא אליך האג'נט, הסוכן שלך, מה שנקרא. אומר לך, שלום, מה קורה דנירוס, מה העניינים? לא מגיע לי 25%. קצ'ינג, ירד 25%. ואז מגיע הסוכן שלך, לא הסוכן, הסוכנות שלך, הסוכנות בוקינג שלך, שגם הם, קצ'ינג, 20%. ואז מגיע בעצם, עכשיו אנחנו כבר הורדנו כרטיסי טיסה. עכשיו עזוב שכאילו שהסוכנויות בוקינג מורדות לך מהברוטו, לא מהנטו שלך, אבל אני זורם איתך שהם הורידו לך כביכול מהנטו, מה-3,000 יורו. אז אמרנו, 25% לקח הסוכן, 20% לקחו החברת בוקינג, ואז באים אליך הלייבל שלך. וורנר, ספינינג, כל אחד אחר. שלום, דנירוס, 10% אליי, בבקשה, תודה רבה. אנחנו כבר עומדים מ-12,000 יורו ל-6,000 יורו, אוקיי? שזה מה שעשית. ואז בא אליך מס הכנסה. וואי. אוקיי, מע"מ אתה לא משלם כי זה כאילו אתה על הכנסה בחול. אם גם היה לך כמה גיגים בארץ פה, אז עדיין יש לך את הסוכן וזה וזה וזה. כן. ואז גם מע"מ באים אליך. אוקיי, ואז יש לך ביטוח לאומי, לא דיברתי לך בכלל על הפרשות לפנסיה, ואז יש לך כאילו ביטוח לאומי ומס הכנסה, תוריד עוד 35%, אוקיי? ואז מה-6,000 יורו האלה, נכון? הורדת לפחות עוד, נגיד, 40%. אז מ-46,000... חודש שלם לא היית בארץ, כן. מבחינת הופעות, עבדת וזה וזה, ובסוף נשארת עם 15,000 שקל. מטורף. אוקיי? כאשר הסכום הכללי היה, להזכיר לך, הרבה יותר גבוה מזה. וזה הכל. וכאילו, ואנשים לא מבינים את זה. אנשים לא מבינים. עכשיו, מה קורה אם פתאום יש לך חודשיים של פגרה ואין הופעות? כי נגיד בינואר, פברואר, לפעמים אין, כי זה חורף, זה פחות חזק ודברים כאלה. מה קורה כשנולד לך תינוק? מה קורה כשלא היה לך הופעות חודשיים? ומה קורה אם היה לך הוצאות? זאת אומרת, אנשים לא מבינים, אנשים לא לפעמים מפנימים שלא תמיד הדבר הזה הוא מספיק רווחי, וזו הסיבה שאומנים גדולים, אחרים, אומרים, אחי, אני לא מתפרנס רק עם מוזיקה. כן. אני לא רוצה להזכיר, אבל יש אומנים מאוד גדולים שאנחנו מכירים. לא נזכיר שמות, אבל זה מהחבר'ה של הפסייטרנס, שמושקעים במועדונים, מושקעים בברים, יש להם בתי ספר, יש להם זה, כאילו, אנשים חייבים לעשות דברים שהם לא רק מ-one side economy, כאילו, הופעות. מה קורה כשיש קורונה? מה קורה שיש 7 באוקטובר, ואתה לא יכול לטוס להופיע, כי יש מלחמה ופתאום יש אנטישמיות בכל העולם? אף אחד לא חושב על זה, אתה יודע, בתור ילדים, אני מניח שרוב האנשים שזה קורה להם זה ילדים בגילאים 20 עד 32, שזה עדיין ילד, ואתה לא חושב על מקרה חירום והפרשות וזה, אתה אומר, וואלה, חברת תקליטים רוצה, היא נותנת לי הזדמנות, סוגרים אותי כל שבוע לשתי הופעות בחול, מה אכפת לי מהכסף? יאללה, בסדר, אז נחזור הביתה עם 15. עדיין אני מטייל בעולם, אני נהנה, אני צובר את השם, ואני יודע שבעוד שנה, שנתיים מהיום, זה שאני צובר עכשיו זה ישתלם לי, כי אני יכול לקחת יותר כסף. אבל מה הם אחרי זה לא לוקחים בחשבון? שגם ככל שאתה יותר גדול, אתה צריך איתך צוות יותר גדול. אז אתה בפועל, כביכול... שאני ואתה בכלל לא דיברנו על צוות, כן. מה גם לא דיברנו גם על צמד. צמד, יש כאלה שעושים צמד, נכון. כשאנחנו היינו, כאילו, אני ונגיד ניקולס, היינו צריכים להתחלק בכסף הזה 2. זה בכלל מטורף. אז תחשוב שכאילו, לפעמים היית חוזר נגיד עם 20,000 שקל, אחרי כל הכיזוזים של הסוכן, חברת, אבל הפול היה 120,000 שקל. כלומר, מ-120,000 שקל, 20,000 שקל. כן. זה הסכם. אגב, כאילו, בדיוק גם דיברו על זה עם כמה באמת אריאנה גרנדה לוקח, כאילו, חוזרת עם הופעות. אז נכון שאריאנה גרנדה ודברים כאלה, אבל לפעמים, כאילו, אנשים לא מבינים כאילו, זה שההופעה של ביונסה עולה $4 מיליון כדי להביא אותה, זה לא אומר שביונסה לוקחת לכיס שלה $4 מיליון. כן. יש לה את ההחזר של ההלוואות לקליפים שלה, שהיא כנראה משלמת את זה מהכסף שלה. יש לה צוות של 50-60 אנשים שהיא בכלל באה איתו, מטוסים פרטיים, כמה נראה לכם שהם כאילו כבר עושים? החזרות על... כאילו, הרי היום רוב הכסף, אנשים חושבים שכאילו אומנים עושים כסף מהחברות תקליטים. היום חברת תקליטים ממוצעת לוקחת 85% מהתמלוגים שלך. אוקיי? ספוטיפיי משלם לך 0.0001% על סטרימינג. אתה מבין? אתה יכול לעשות 1,000,000 סטרימינג, ובסוף אתה תקבל $1,000. כן. אוקיי? זאת אומרת, על כאילו, 100,000 אמור להיות, אם אני לא טועה, 800 יורו. אוקיי? אבל מתוך ה-800 יורו, אז זה תוריד 85%. כן. ובוא ניקח גם את העולם המקביל הזה לחבר'ה שהם עוד לא פרודוסרים והם נגיד די-ג'ים בארץ.
דיברנו על חברות תקליטים, מה עם חברות חתונות? כל הדי-ג'ים בארץ שרוצים בינתיים לעשות כסף להתפרנס, בזמן שהם נגיד בונים את המוזיקה שלהם, כי אין מה לעשות, אתה חייב כסף, אתה לא... אנשים בדרך כלל, אולי הרבה שהקשיבו לפודקאסט, הם בגילאי 18, 19, 20, עדיין בצבא, הם לא באמת מבינים שכשאתה יוצא לאזרחות, אם אתה לא עושה במינימום בחודש 20,000 שקל, אתה לא חי בכלל, כי יש לך עוד מיסים ודברים כאלה. ואז מגיעות החברות חתונות, אומרות, תשמע, יש לך איזה 3 חתונות בחודש, יאללה, מגניב, בוא אלינו, אנחנו נעשה לך איזה 10 חתונות בחודש, ועם הזמן נגדיל אותך ונגדיל ונגדיל. ואז אתה אומר, יאללה, מגניב, ואז הם אומרים לך, אבל יש קאץ'. מה הקאץ'? א', אתה חתום ל5-10 שנים, שכל ההכנסות שלך דרך החתונות זה דרכנו, ואנחנו לוקחים לך איזה 50%, לפעמים אפילו יותר, אלה שאוהבים להגזים. עכשיו, על הנייר אתה אומר, בסדר, 50%, אבל הם מביאים לי 10 חתונות, אני אשאר בסוף זה, אבל בפועל אם אתה יושב כמו בן אדם נורמלי, ואתה מחשב הכל, כולל מיסים, כולל הוצאות, כולל זה, יוצא לך מ-80,000 שקל שאתה עושה בחודש, לכאורה, אתה נשאר עם איזה 15, שזה כמעט אותו דבר כמו שהיית עושה כבר לבד. אז נגיד, מה שאני יצא לי לדבר הרבה עם חברים שהם בעולם הזה, שהם גם די-ג'ים שעושים חתונות, אני תמיד אומר להם, תנסה קודם כל, תן לעצמך שנה-שנתיים, לבד להגיע למצב שאתה עושה 5 חתונות בחודש, אתה כבר תהיה אומנם פחות חתונות, אתה תהיה אבל באותה הכנסה שחברת חתונות תעשה לך, והם גם יגמרו לך את הנפש, כי אתה תעבוד כל יום, אתה לא תוכל לנשום בכלל. שאין עם זה בעיה, כן? אני לא בא להתלונן, הם עושים עבודה מצוינת, אבל הדי-ג'ים הצעירים צריכים להבין את הדבר הזה, ולא רק לחפש, אני חייב מישהו שיקח אותי תחת חסותו ויקדם אותי, זה לא עובד היום. אני אגיד לך דבר כזה, זה כאילו יהיה, זה אולי קצת לא נעים לומר את זה, ובייחוד שאנחנו רואים את הדבר כזה נגיד בפודקאסט, כי זה כאילו, זה לא out of the record, זה כאילו, זה כן לרקורד, וגם אין לי בעיה שיצלבו אותי על הדבר הזה. אני חושב שכאילו די-ג'יי בתחילת דרכו, שיושב מול בן אדם עם חברת די-ג'יים, וברגע שהבן אדם הזה בא ואומר לך, אני לוקח לך 50% מההכנסה שלך, ואתה עדיין נשאר בשיחה הזאתי, את תתעונן למה לא יהיה לך כסף, אוקיי? ולא תוכל להתקדם בחיים שלך, כי מי הבן אדם הזה בכלל? לא משנה מה ההצלחה שלו, לא משנה אם יש לו חברה של 12 די-ג'יים או דברים כאלה, מי הוא בכלל? שהוא 50% מההצלחה שלך ייקח. אוקיי? אני יכול להבין 20%. כן. אני יכול להבין 25%. אני יכול להבין 30%. בסדר. 30% ל5 שנים, ובוא נמדוד את זה לתקופה שנגיד, אם עברנו 60-70 אירועים, אני לוקח 25%. כאילו, תמתיק לי את הגלולה. אבל כשיש לך 50%, לאן אתה רוצה להתקדם משם? אתה לא מבין שזה סכם? אוקיי? ואם הדבר הזה כל כך מוצלח, למה רובם עוזבים? ואם הדבר הזה כל כך מוצלח, למה רובם עוזבים ובונים חברה מתחרה? ועכשיו השאלה הנוספת שלי, אם זה כל כך מוצלח ורובם עוזבים, למה אתם עושים את זה לאחרים הצעירים? למה שכבר פתחת חברה וכבר הצלחת, כן. למה אתה דופק את האחרים, כאילו? כן. למה אין פה איזה מישהו, איזה מנהיג שבא ואומר, שומע, תקשיב, אני יודע שאנחנו נמצאים בנושא היזמות של החתונות. אבל כאילו, אין פה אף אחד שיבוא ויגיד, בוא אני לא אזמבר אותך, ובוא נהיה שותפים לחיים. כן. אתה מבין? כי, עכשיו, מהעולם שלי ושלך, למה עדיין הרדואל יכול לדבר עם טיאסטו? כי טיאסטו לא זימבר אותו באחוזים, כדי שאני אוכל עדיין להסתכל עליך. אוקיי? שאפילו שטיאסטו עשה את הרדואל והציג אותו, עדיין כנראה יש שם איזה הסדר כיפי שאפשר לעבוד ביחד. כן. עכשיו, בעולם החתונות, אני כמעט ולא מכיר, ואני לא רוצה לנקוב בשמות, אבל בוא נגיד, יש די-ג'יי אחד בארץ, שהוא מספר אחד בחתונות. אוקיי? ויש הרבה חבר'ה שעזבו. למה לא לבנות חברים לחיים? אוקיי? אבל מצד שני, אם אתה לוקח 50% ממה שיש לי, איזה חבר לחיים אתה? אתה מבין? עוד מקרה שקרה לי. רצה להחתים אותי יזם, הייטקיסט. אוקיי. אממה, ההייטקיסט הזה רצה 50% מההכנסות. אוקיי? אותו עיקרון, כן. מכל ההכנסות ורצה 100% מהמאסטר שלי. אמר, אני אשלם לך משכורת, אני אהיה ככה וככה, אבל 50% מהפאבלישינג, כלומר מהלחנים, אני. 100% מהמאסטרים, אני. ואז הוא אומר, תגיד, אבל נניח עכשיו אנחנו עושים שיר. נניח עושים שיר עם נועה קירל. אוקיי? נניח קורא לו פרובוקטיבית. אוקיי? עכשיו, כמובן זה מקרה היפותטי, כי בסוף לא הלכתי עם הבחור הזה. כן. אבל נניח אני רוצה עכשיו, ונניח יש פרסומת, אבל 100% מהמאסטר שלו. אוקיי? ו50% מהלחן גם שלו.
אני אומר לו, רגע, אבל אם עכשיו עשינו שיר, והשיר הזה מאוד מאוד הצליח, והשיר הזה קיבל פרסומת, אז אני לא מקבל מזה כלום? לא, אתה לא מקבל מזה כלום. למה? כי המאסטר שייך לי. אוקיי? אני אומר לו, אוקיי. עכשיו, איפה המשפט של הסכם קורה? המשפט של הסכם קורה בצורה הזאת. כשהבן אדם בא ואומר לי, למה אתה לא חותם על החוזה? אני אומר לו, כי אני לא אוהב את האחוזים. כי זה לא פייר שהמאסטר שייך לך ב100%. ואז הוא אומר לי, עכשיו, השיחה שהוא מדבר איתי, זה בדיוק השיחה שהילדים האלה מקבלים. שותף שלי, יאללה, מת שאני ואתה נהיה שותפים, יאללה, אתה שותף לחיים אתה, וזה וזה. לא. בוא רגע נעשה את ההבחנה ואת ההבדלה. אני שותף שלך. אתה לא שותף שלי. כן. כלומר, כל מה שאני מרוויח, אתה לוקח. אבל כל מה שאתה מרוויח, לי אין נגיעה בזה. כן. אוקיי? וזה ההבדל. זאת אומרת, אז כל הילדים האלה, אם אני יכול לבוא ולתת לכם טיפ, כשמישהו בא ואומר לכם שמישהו רוצה 50% מהכסף שלכם, הוא שותף. one way. אוקיי, זה לא שותפות, זה ניצול. כן. וזה הכל. אתה יודע מה מטורף? שעכשיו כשאתה אומר את זה, אני כאילו חושב על זה, על כל החבר'ה שבאמת בתחילת הדרך, ורובם גם לומדים באיזה מקום כזה גדול, אין להם את המנטור הזה כמוך שיבוא ויגיד להם את הדברים האלה בפנים, כי המנטורים שלהם ברוב המקרים לא יודעים את הדברים האלה, כי הם לא חוו בעצמם, שזה כזה מבאס. אתה יודע שאנשים, מה שנקרא, נופלים בפח לדבר הזה. לכן האנשים האלה אחר כך בתביעות, כי כשהם רוצים לצאת מהחוזה אחרי 2-3, שאומרים, בוא נע, כאילו, אני משלם 50%, אני לא עושה כסף. אני עושה 80 אירועים, אני עושה 150 אירועים בשנה. כן. אני מביא כמעט 1,000,000 שקל. אתה יודע, בוא נלך על הדבר הכי מטורף, אוקיי? אני מכניס לחברה 1,000,000 שקל. לחברת חתונות 1,000,000 שקל בשנה. אוקיי? 50% לוקחים לי. אוקיי? כמה נשארת? 500,000, נכון? 500,000? לפני מיסים. אחרי מיסים תוריד אתה באזור של 250,000-300,000 שקל. לפני הוצאות גם. לפני הוצאות. מה עם פרסום? מה עם ציוד? דלק. ביטוחים. ביטוחים, עניינים. אז בסוף, הכנסת 1,000,000 שקל לחברה. כן. ולקחת 20,000 שקל נטו? אז בוא ננסה לדבר באמת על הצורה ההפוכה שאפשר באמצעותה כן לבוא ועדיין להתפרנס, מכל הבחינות, גם בתור מפיק, די-ג'יי, חתונות, הכל. אני חושב שאחד הדברים הכי חשובים אולי, זה שיהיה מישהו שיכול לקצר לך את הדרך. לצורך העניין, כדי-ג'יי, איך אני נגיד התחלתי לנגן בכל המועדונים הכי גדולים, הבנתי שלבד הדברים לא עובדים. למדתי אצל מישהו, למדתי בקורסים ביוטיוב, לא הצלחתי. בשנייה שנצמדתי לדי-ג'יי שכבר היה איפה שאני רציתי במקומות האלה, נהיינו גם חברים טובים, זה אפילו לא היה במקום של לבוא לקחת ממנו ערך. אני התחלתי קודם כל לבוא, נתתי לו מלא ערך, הבאתי לו טיפים לגבי רשתות חברתיות, עשיתי לו סרטונים, באתי איתו לאירועים, סחבתי לו את הציוד, הלכתי לאירועים הפרטיים שהוא היה עושה, הייתי בא, שם לו סט פתיחה שעתיים לפני שהוא היה מגיע, רק כדי שהוא יוכל להיות עוד שעתיים בבית ולהשקיע בדברים אחרים. נתתי כל כך הרבה ערך מוסף, כי ידעתי שבסוף, קודם כל אני באמת לוקח פה חבר לחיים, אבל באותו רגע שהבן אדם ראה כמה אני נותן, הוא רצה גם לתת מעצמו לי, ואני תוך 2-3 התחלתי לנגן כל סופש ב3 מועדונים בארץ, שבזמנו אנחנו מדברים לפני 3 שנים, במיינסטרים היה אולי 10 די-ג'יים בכל הארץ שמנגנים כל סופש במועדונים, כי אין כזה הרבה מועדונים בארץ, כן. למיינסטרים, ואנשים לא מבינים שלהיות קרוב למה שנקרא לבן אדם הזה, שיכול לקחת אותך פתאום יד ביד ולקצר לך את הדרך משנים של ניסוי וטעייה, של בין אם זה כמפיק מוזיקה לשלוח הודעות ללייבלים, לדי-ג'יים, ובין אם זה כדי-ג'יי, להגיע למצב שיש לך מספיק אירועים, מועדונים, חתונות, תמצאו את הבן אדם הזה שאתם יכולים להיות חברים שלו קודם כל, לתת לו איזה ערך מוסף גם בחברות, אין מה לעשות. בסוף גם חברות טובה היא בנויה על אינטרסים, כי ככה העולם עובד. בין אם זה אינטרסים טובים או רעים, בדרך כלל זה גם טובים. אבל אני נגיד ממליץ לכל מי שמחפש להתמקצע כדי-ג'יי או כמפיק מוזיקה, לך לפחות תלמד ממישהו שנמצא והשיג את התוצאות שאתה רוצה ואתה יודע ומוכח, אבל לא רק זה, שהוא הצליח להביא אחרים לתוצאות שאתה רוצה. לא בן אדם 2, 10, שגם אני וגם אתה יכולים להעיד שאנחנו כבר עושים את זה שנים, אז זה לא בעיה, גם אנחנו עובדים באותו מתחם, אז ככה מי שמסיים קורס די-ג'יי יכול ישר להמשיך אליך להפקה, ומה שנקרא, במקום 10 שנים לשבור את הראש איך זה עובד, 3-4 שנים הוא כבר נמצא איפה שהוא רוצה. וכבר הוכחנו את זה, אז אני לא צריך אפילו להרחיב. אבל מה אתה חושב על החשיבות של מנטור שנמצא איתך, ויש לך את הנגישות אליו 24/7, מאשר, אתה יודע, סתם לימודים של אקדמיה של 3 שנים, ולך דבר עם מי שאתה רוצה. אני חושב שמה שקורה היום זה שאנשים לא מבינים עד כמה מנטור טוב יכול לחסוך לך זמן, וכשאני אומר זמן, אני מדבר על שנים זמן. כן. מה הכוונה שנים זמן?
כשאני רק התחלתי בביזנס הזה של ההפקה, שבכלל התחלתי להפיק EDM ודברים אלקטרוניים. התחלתי לעבוד עם כל מיני מפיקים פה בארץ. כל מיני אמרגנים למיניהם, כאילו דווקא בז'אנר של הפופ. ומהר מאוד שמתי לב שהם מנסים די לדפוק אומנים, אוקיי? אומרים לך, כך, תחתום, זה 30% אני לוקח, וזה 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 וזה. ואני בתוקף, כאילו, לא חתמתי, והסתכסכתי עם המון אחים, כי הייתי מאוד חוצפה, הייתי אומר לו, רגע, אני לא מבין. אתה רוצה 30%? מה אתה עושה אבל? אתה משלם עם משכורת? כאילו, על מה אתה כאילו לוקח 30%? מה אתה בעצם עושה? אני רשום פה בחוזה שלי ושלך, זה שהמפיק יעשה כל מה שביכולתו כדי לקדם. אני אומר לו, מה זאת אומרת כל מה שביכולתך? מה אתה עושה כדי לקדם? תרשום לי במילים. אתה שם כסף? אתה משקיע בי? אתה משלם משכורת? לא, אבל אני אעשה כל מה שביכולתי, אני אתן לך את הרשת של הקשרים שלי. אוקיי, אז זה אומר שאתה לא עושה כלום. אתה מבין? עכשיו, כל מה שלא באתי, אמרתי לו, זה לא עושה כלום. אבל כבר התחיל להתפתח לי החוש ריח הזה של כאילו, אתה מחתים אותי, אני מחויב אליך, כן. אבל אתה לא באמת מחויב אליי. מה זה? הרי מה התוקף המשפטי יעשה ככל שביכולתו? מה זה ככל שביכולתך? כן. עכשיו, זה המשפט הכי מפורסם. על הדבר הזה חותמים אומנים היום, זמרים, מבצעים, כותבים, אוקיי? כאילו, היום הסיבה שאולי פחות אנשים חותמים, כי יש המון חבר'ה, גם כמוני וגם הרבה חבר'ה שהם כבר הרבה יותר מנוסים גם, שקצת הבינו, והם גם היום גם עושים הרבה מנטורינג לחבר'ה הצעירים, שכאילו, למזלי לפחות, היום התעשייה יש בה כל כך הרבה מידע, שפחות ופחות חבר'ה נכנסים למטחנה הזאת של לחתום אצל כל הנוכלים האלה, אני קורא להם. כי אנשים מבינים כבר שזה לא נותן לך באמת את מה שאתה רוצה בסוף. כן. עכשיו, בתור אחד שכן חתם על החוזים האלה, וכן עשה את הטעות הזאת, וכן שילם כספים כדי לצאת מהדברים האלה, אני נורא האמנתי להם. יש שאיפה כזאת, נורא להאמין להם. כן. כי בהתחלה הם ייקחו אותך למסעדה מאוד יוקרתית, ויראו לך את המשרדים המטורפים שלהם, ויעשו לך, you see son, one day this will be yours, כאילו. וזה שקר הכי גדול שיש. לא one day ולא will be yours, כאילו. כי אם אתה באמת אומר one day ו-will be yours, תראה לי שזה רשום בחוזה. אחרת אתה תחתים אותי על חוזה. כן. אחרת בוא נעשה לחיצת יד, ותגיד, וואו, אני מאמין בך ככה וככה. המערכות יחסים הכי עמוקות שלי עם מפיקים פה, שהטבו לי את הדרך, ובזכותם הצלחתי, והגעתי איתם רחוק, היה בלחיצת יד. ודווקא ללא חוזה. תכלס. כי אם אני מאמין בך, אני גם מאמין שלא תדפוק אותי. כן. אבל אם אתה מאמין שאני לא אדפוק אותך, אוקיי, ברוב המקרים, אוקיי? זאת אומרת, אם אתה מאמין שאני לא אדפוק אותך, אתה גם כנראה לא תדפוק אותי, כי אנחנו נבוא מאותו סולם ערכים. כן. זה כבר לעבוד גם עם אינטואיציה, שזה לא משהו שכולם יודעים. אבל, משהו מאוד מאוד חשוב, יש לזה קריטריונים. הקריטריונים הם עבודה של שנים. כן. כלומר, מישהו שנגיד מכיר אותי, עליי מאוד מאוד קל לסמוך, כי יודעים, אוקיי, אני מכיר את איתי בהתגלגלויות שלו. אני מכיר אותו בתור איתי קלדרון שהפיק עם עופר ניסים, אני מכיר אותו בתור איתי שהיה כאן די-ג'יי בכל מדינת ישראל, אני מכיר אותו בתור ג'טפייר, והיום יש לו את ג'טפייר, וזה מה שהוא עושה, זאת אומרת, הוא פה כדי להישאר, הוא כבר 20 שנה בתעשייה. כן, הוכיח את עצמו. זה לא שהוא עכשיו, טיק, כאילו, עקיצה. לא, אין פה עקיצה. וצריך לחפש יותר אנשים כאלה. אתה מבין, כאילו, כשאני עכשיו נגיד אשמע יצא לדוגמה ממישהו כמו סקאזי, אני אגיד לעצמי, מי יודע יותר טוב? מי יכול לספר לי על התעשייה? אם לא, מישהו כמו נגיד סקאזי צורך העניין, שהוא כבר 25 שנה בתעשייה, הכיר אותה בגאות, בשפל, בגאות, בשפל ובגאות. אתה מבין מה מתכוון? כאילו, בדיוק. חייבים, כאילו, כשאתה רוצה כבר לקחת עצה ממישהו, קח עצה מבן אדם שעבר את הגאות, ועבר את השפל, ועבר את הגאות, זאת אומרת, היה בגאות, אבל גם עבר את השפל. והיה בגאות, עבר את השפל, כי אלה האנשים שאתה רוצה ללמוד מהם. כן. זה הכל. ואני רוצה ככה שניגע בנושא שעוד לא דיברנו עליו. איזה סיפור אחד המטורפים קראו לך בתור אומן שהופיע בחול, שזה משהו שקשה לך לשכוח? אל תאכלו מיונז אם אתם לפני הופעה. כן, היה איזה הופעה שהופענו בפיליפינים, שלקחנו להגיע לאי הזה בפיליפינים, אי שנקרא, אם אני לא טועה, אילו, משהו כזה, וכאילו, לוקח איזה 30 שעות להגיע אליו, וזה סוג של, אין אפילו מים בזה, אתה מקבל מים לחדר
עם, איך זה נקרא? עם דלי כזה? עם דלי, מביאים לך כאילו דלי כזה, זה כאילו השירות פרימי, מביאים לך דלי ואתה מתקלח כאילו ככה שאתה שופך לעצמך. עד כדי ככה זה, כי אין שם, כזה, היא באמצע שום מקום. הופעה של 5,000 איש לסטודנטים אוסטרליים וחבר'ה נגיד מקומיים. ואכלנו, לקחו אותנו לאכול סטייק, רצו לפנק אותנו. ואני וניקולס עשינו את הטעות של, אמרנו, תביא איזה משהו חריף ככה לקנח את הסטייק. טבלנו את זה בתוך, אני טבעתי את זה בתוך רוטב על בסיס של מיונז, חריף כזה, כאילו כמו ספייסי מיונז כזה, מסתבר שכנראה מקולקל. ואני מוצא את עצמי משלשל את חיי בשירותים, שעתיים לפני הופעה, כולי רועד, שוכב שם וזה וזה, וכאילו, וגם אני וניקולס לא יכולים אפילו להתקשר לאמבולנס או לזה, כי האי הזה כל כך חור, שגם אם עכשיו אני מתקשר, אין סיכוי שאנחנו כאילו הולכים להופעה. זהו, בסופו של דבר, כאילו, איכשהו זה הפסיק, ומזל עשינו את ההופעה הזאת, אז... מסר, אל תאכלו מיונז בחול. לא לאכול מיונז לפני הופעה. חזק ויותר. אני רוצה ככה גם שטיפה נרחיב, כי עוד לא יצא לנו טיפה להיכנס לזה, על מה בתכלס, אתה יודע, אנשים שומעים את זה, הם אומרים, טוב, סבבה, איתי קלדרון, מגניב וזה, האם בכלל אבל רלוונטי אליי לבוא, ללמוד אצלו, אצל מקום אחר, כי בטח הוא מתעסק רק בז'אנרים מסוימים, ואני לא יודע מה באמת ההבדלים שלו ביחס למקומות הגדולים שיש להם כבר שם מטורף. אז נגיד, איך היית מציג את הבידול של מה שאתה עושה היום, מבחינת גם הליווי, שזה משהו שרק אני ואתה עושים בארץ, בתחום שלנו, איך זה בא לידי ביטוי למישהו שעכשיו צריך להתלבט, אתה יודע, לאן להירשם? אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב למישהו ללמוד אצל אנשים שמתמקצעים, שכאילו יש להם את ההוכחות, ושאנחנו יודעים שהם מתמקצעים בז'אנר מסוים. אנחנו לקחנו על עצמנו, אצלנו, כאילו גם אני וגם המרצים, להיות מאסטרים בכל מה שקשור לתחום האלקטרוני של ההאוס מיוזיק לסוגיה. בין אם זה טק האוס, בין אם זה ניו יורק האוס, בין אם זה, כאילו, אתה יודע, הביג רום טכנו, מלודיק האוס, כל הז'אנרים האלה אנחנו מתעסקים איתם ומפיקים לאומנים גם בארץ וגם בחול לחבר'ה האלה, ומחתימים להם טרקים גם בארץ וגם בעולם. כי זה מה שאני בחרתי להתמקצע בו. אנחנו פחות נתעסק עם פופ, אנחנו פחות נתעסק עם דברים האלה, זאת אומרת, זה לא שאנחנו לא נתעסק עם פופ, אנחנו אני פשוט יודע שנגיד התרומה שלי וההתמקצעות שלי, זה כמו של איזה מנתח לב פתוח, אתה מבין? כאילו, כשאתה תרצה ללכת לבן אדם, אתה כנראה תלך למומחה הכי גדול בתחום. אבל אם המנתח לב הזה יהיה גם רופא שיניים, אולי עדיף שכאילו לא תלך אליו לניתוח. כן. אתה מבין? אז לכן אני פשוט באמת אומר שכאילו, אני חולש על כל התחום הזה של הדנס פלור, אוקיי, וזה מה שאנחנו עושים, ועל הדבר הזה יש לי הוכחות בינלאומיות והוכחות מקומיות כמובן. ואיך נראה בעצם הלימודים אצלך, אבל כאילו, מה זה שונה ממקומות אחרים? מבחינת אחרים זה, אתה יודע, אותו דבר. בעצם מה שקורה זה ככה, המסלול הבסיסי שלנו, יש לנו מסלול שנקרא Production on Steroids, שזה מסלול של 3 חודשים, שאנחנו לוקחים אך ורק אנשים שהם בוגרי בתי ספר בישראל פה, ואנחנו בעצם לוקחים וסוגרים להם את כל המעטפת של מיקס, מאסטר, עבודה עם ווקלים, כל הדבר הזה שאני שם לב של אשכרה המכללות כמעט ולא נותנות, ברמה הכי גבוהה שמביאה אותם לפינישים של כדי להביא את זה, לרמה הכי גבוהה של הסאונד, שמה שלייבלים בעצם צריכים. מתחילים להחתים להם טרקים בלייבלים בעולם. זה תהליך שכמו שאמרתי, הוא נטו רק למתקדמים, לאנשים שעברו וסיימו את המסלול הזה. ויש את המסלול הבסיסי שלנו, שזה מסלול שלקחתי וזיקקתי את כל מה שבעצם מישהו צריך ממידע בסיסי למידע מתקדם. תהליך מאוד מאוד אינטנסיבי, קבוצתי של חצי שנה, שבו אנחנו מתעסקים אך ורק בדברים הכי חשובים שיש. התהליך הזה כאילו הוא קבוצתי, ואז הוא יורד לפרטני. קבוצתי, ואז הוא פרטני. מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מבצעים כאילו מאסטר קלאסים, אוקיי? שזה קורה נגיד עם קבוצה קטנה של 5 אנשים, ומתוך המאסטר קלאסים האלה, ברגע שהבן אדם, סיימתי לאפיין ברגע שהבן אדם סיים בעצם לקבל את המידע של התתי נושאים שאנחנו מלמדים, ממצב של בסיסי ועד למצב של מתקדם, אנחנו מתחילים לאפיין אותו בתור רומן, וכאן מתחילים בעצם המפגשים האישיים. ואז בעצם קורה שהלקוח בעצם יוצא מאיתנו עם כבר כמה טרקים גמורים, בהתאם לסגנון, בהתאם לברנד הייחודי שלו. כן, ומה היית אומר למי שנגיד,
חושש להשקיע סכומי כסף כאלה, כי לימודים, מה שנקרא בוטיק, כמו שאני ואתה עושים, זה מן הסתם, העלות שלהם יותר גבוהה ממקומות אחרים שדוחפים לך 20 אנשים בכיתה. אז נגיד, מה היית ממליץ למי שזה החשש העיקרי שלו? מה שהייתי ממליץ לאותם אנשים, זה כך או כך לימודים, ובטח שלימודי בוטיק, זה דבר שעולה כסף, אבל ליווי זה דבר שהוא כאילו מאוד מאוד יקר בתור התחלה. ודבר שני, אם יש דבר שכאילו אנחנו כן יכולים להתחייב אליו, בניגוד למקום אחר, אנחנו יכולים להתחייב על תוצאות. רוב האקדמיות בארץ, בגלל שאתה לומד במסגרת שהיא קבוצתית, כן. מאוד מאוד קשה להתחייב להם על תוצאות. ובגלל שהליווי שלנו, הוא לפחות מתחיל בקבוצתי, ואז יורד לאישי, שבו אנחנו מאפיינים אותך בתור אומן. מבינים מה ההשפעות שלך, מה אתה רוצה להוציא החוצה. פה קורה הדבר שכאילו, הבן אדם לא יוצא, לא מגובש בתור אומן. כי יש עבודה, גם שלי וגם של המרצים, על המוח שלו, כן. עד שאנחנו מאפיינים אותו בתור אומן, מבחינת ההשפעות שלו, מה הוא רוצה להוציא החוצה, מה חשוב לו להוציא החוצה, מה הסי שלך בתור אומן. יותר מדי, כאילו חבר'ה נגיד מגיעים אלינו אחרי 3 שנים של לימודים, 3-4 שנים של לימודים, ואני אומר, אוקיי, אבל מה אתה רוצה להגיד? אני צריך להגיד משהו? מה הסי שלך בתור אומן? צריך אותי סי? אוקיי? כאילו אתה לא... זה משהו שלא מדברים עליו, כן. זה לא רק משהו שלא מדברים עליו, זה גם מנטליות של אקדמיות בישראל. כשאתה עכשיו מסיים במכללה כלשהי, כלכלה ומנהל עסקים, או עורך דין מסוים, אתה פשוט לומד להיות הטייטל ששילמת אליו 150,000 שקל. אוקיי? אבל למה שאני, כאילו, מה שונה ממך מבין כל 250 סטודנטים שלמדו עכשיו כלכלה ומנהל עסקים? אוקיי? עכשיו, באומנות, אם אין לך סי ייחודי, מה עשית בעצם בזה? מה באת להגיד? מה אתה אומר, כאילו, מה הסי האומנותי שלך? מה אתה עושה שונה מאשר כל אחד אחר? כן. ואם יש משהו שאנחנו שמים לב את הדגש, אנחנו שמים את הדגש בלמצוא את הסאונד של אותו בן אדם. אני רוצה גם ככה שניגע בקצת מסביב של מה לדעתך המיינדסט שבן אדם שבתחילת הדרך צריך, דברים שעזרו לך, בטח בתקופות קשות, כי כבר עשית את כל הסיבוב פעמיים. איזה מיינדסט לדעתך מפיק בתחילת הדרך צריך כדי, א' כל להיות מוכן לטווח הרחוק, כי כמו שאמרת, הרבה חושבים שזה, יאללה, למדתי במכללה, נתחיל לשחרר טרקים, ואז פתאום הם שולחים לי רפרנס, כאילו לשמוע ולך, אתה אומר, איפה זה ואיפה לשחרר את זה? כאילו, אין פה אפילו EQ על הקיק והבאס, כאילו, אתה מודע לזה בן אדם? זה אחד הדברים הכי, שנראה לי מכשילים את הדור הזה, שאין להם סבלנות. אוקיי, הם רוצים להגיע מ-0 ל-100 בשנייה, ולא רק שהם רוצים להגיע מ-0 ל-100 בשנייה, הם גם רוצים לעשות כאילו מלא מלא כסף, בלי שיש להם איזה אדג' מסוים. אז כן. כאילו, אם אתה רוצה לעשות כסף, מה האדג' שלך? מה אתה נותן שאחרים לא נותנים? אם אתה רוצה כאילו להצליח מ-0 ל-100, אתה ב-100 ברמת הרמה שלך? כאילו, איפה הסבלנות? איפה העניינים? עכשיו, אני מבין את הרצון להצליח כאילו מאוד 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 מהר, אבל זה פשוט משהו שלצערי לא עובד בתעשייה שלנו. כן. וגם הרבה חבר'ה שנגיד באים אלינו לאקדמיה של הדיג'ים ואומרים לי, שמע, אני רוצה אבל גם להיות מפיק מוזיקה, אני לא יודע כאילו עם מה להתחיל. אז אני אומר נגיד לכולם, קודם כל תתחיל עם דיג'יי מכמה סיבות. א', הלימודים זה תמיד יצא לך יותר זול והתוצאות יהיו יותר מהירות, ככה שאתה תוכל גם להתחיל להרוויח כסף, א', ולהתפרנס מזה במידה ותרצה. וב', כשתנגן ברחבה, אתה פתאום תבין יותר גם מה בפועל אתה מתחבר ומה אתה רוצה. אתה מבין? בניגוד לך תפיק עכשיו 3 שנים, לא תנגן פעם אחת טרק שלך ברחבה, אין לך מושג אם זה עובד, אין לך מושג אם אתה נהנה מהתגובה של הקהל לזה. ואני חושב פשוט, אתה יודע, שלהתחיל כדי-ג'יי, לפחות למישהו שבא עכשיו מ-0 מוחלט בשניהם, קודם כל תתחילו כדי-ג'יים, כי תוך באמת 1-3 אפשר להתחיל לנגן במקומות, אם אתה יודע נכון לעשות את זה, ואם יש לך את האנשים הנכונים מסביבך. שזה נגיד משהו כחלק מהליווי שאנחנו עוזרים לאנשים להגיע לשם מאוד מהר. אבל מה נגיד אתה חושב על הדבר הזה? חבר'ה שבאו אליך נגיד הפוך מהכיוון השני. שאיזה כיוון זה בעצם? שהם באו קודם כל כמפיקים, וחיכו עם הדי-ג'יי שנים, אמרו, עד שיהיה לי טרק, שיתפוצץ, אז אני אתחיל לתקלט. מה לדעתך יותר אפקטיבי מבין הדברים? כאילו עדיין יהיה פה גרף למידה של כל דבר. אני דווקא אולי בגלל שאני נגיד מפיק, אני חושב שכאילו
עדיף אולי ללמוד בהתחלה להפיק, מאשר תקלט, כי ההפקה זה משהו שלוקח הרבה יותר זמן לשלוט בו, מאשר לתקלט. אתה מבין? כאילו, אתה כן יכול להוציא די-ג'יי טוב תוך חצי שנה, אוקיי? והוא יכול להתחיל כאילו להבין לקרוא קהל, סבבה. אבל אתה לא יכול להיות מפיק טוב תוך חצי שנה. לא, ברור, אבל הכוונה שלי יותר לחבר'ה שהם עכשיו, אתה יודע, מסיימים צבא, בני 22, 3, 4, 5, והם אומרים, טוב, לא בא לי יותר להתעסק כאילו בעבודה הנוכחית שלי, לא כיף לי, אני רוצה להתעסק במוזיקה, ואז הם מתלבטים איזה מהדברים ללמוד. עכשיו, אחי, ללמוד הפקת מוזיקה, להתפרנס מזה, זה רק אם יש לך טרק שמתפוצץ, ואתה מתחיל להופיע ולעשות כסף מההופעות. גם אם טרק שלך יתפוצץ, אתה לא בכלל תתפרנס בזה. נכון. אני נותן אופציה אידיאלית של במצב אידיאלי, ברור שזה לא קורה כמעט לרוב האנשים. או המצב השני, שאתה כל כך טוב בהפקת מוזיקה, כי אתה עושה את זה כבר כמה שנים, אתה מתחיל לעשות גוסטים לאחרים, ואתה עושה כסף מזה. אז אני אומר להם, אם אתה עכשיו אומר, אני רוצה כרגע כסף כדי לחיות כמו בן אדם, תתחיל עם הדי-ג'יי, תיצור לך את האירועים שלך, את המועדונים שלך, יהיה לך בסיס אחלה, יהיה לך גם זמן להפיק את המוזיקה, ואז תבוא לזה בפנן. כי הפקת מוזיקה, אתה לא יכול לבוא לזה בתור ברוקי, מה שנקרא, אתה חייב שיהיה לך כסף כל חודש ללמוד את זה. זה לא, הנה, נתתי 3 חודשים ואני ממשיך לבד. זה לא עובד ככה. צריך להסתכל את זה בצורה כזאת. כשאתה עכשיו רוצה להתחיל ללמוד מוזיקה או ללמוד די-ג'יי, אתה לומד מקצוע, ללמוד מקצוע. גם אם עכשיו הייתי הולך ללמוד עכשיו להיות נפח, או להיות הנדימן, או כאילו, או איך זה נקרא? ההוא שמחליף מנולן. יש בזה הרבה כסף דווקא. לא היית משקיע בקורס, לא היית מוריד 15-16 אלף שקל להיות כאילו, אתה יודע, כמנולן. מעבר לזה, גם אחרי זה, כמה זמן היית צריך עכשיו, נניח עכשיו אני פותח בית קפה, אז אני לא מזכיר את הבית קפה, אני לא משפץ את הבית קפה, יש לך סכום התחלתי שאתה חייב להשקיע כדי שיהיה את הפלייס שלך. אוקיי, כל דבר עולה כסף. אז אני חושב שכאילו בתור התחלה, דווקא לחבר'ה צעירים הייתי אומר, קחו בחשבון שיהיה פה סכום שאתם תהיו חייבים להיאמר עליו, וגם אחרי שהימרת עליו, אין לך פה הבטחות. כן. אל תצפה שכאילו עכשיו אתה פותח פה סניף של, לא יודע מה, איזה בית קפה, והבית קפה שלך יהפוך להיות ארומה. נדירים הם הסניפים שהופכים להיות ארומה. מה ההבדל בסופו של דבר? האנרגיה והעבודה שתעשה. אני מתאר לעצמי אם בהתחלה תעבוד בארומה, או תיקח ליווי ממישהו שמנהל כמה וכמה סניפים של ארומה, או של כל בית קפה מצליח, או של לנדבר, אתה כנראה תגיע יותר רחוק ותדע מה לעשות, וגם תדע להימנע מטעויות, כדי שבית קפה שלך יצליח. אז אותו דבר מן הסתם לגבי די-ג'יי, מפיק וכאלה. היו הרבה מאוד טעויות שעשיתי במהלך הדרך, שהלוואי והיה לי מישהו שהיה יכול לייעץ לי את מה שאני היום מייעץ לך ולאנשים אחרים, ובעצם חוסך לכם בלי לשים לב שנים. אבל לי, כל טעות שעשיתי בתעשייה, נתנה לי מכה בכנף שערכה נגיד 2. כן. עד שסלחו לי. עד שהייתי צריך לעבוד דרך ה-back door, כמו שאומרים. אז ככה שהחבר'ה לא מבינים את זה, אבל כאילו זה מה שהולך לקרות להם. מכה אחת בכנף בתעשייה, שאתה חסום בפני כמה וכמה מפיקים, כי באת אליהם לא טוב, אתה 2 בחוץ. זהו, יש לי סיפור על זה שקרה לי, בתקופות שהייתי מנגן במיינסטרים, אז באותה תקופה היה בערך 3 מועדונים הכי חזקים בארץ, ולכל אחד היה את המפיק שלו ואת הדי-ג'יים שלו במרכאות. היה איזו תחרות לא מוסברת ולא מדוברת, שכל אחד ידע שהוא מטפח נגיד איזה 2 די-ג'יים, ומנגנים בעיקר אצלו, פה ושם הוא נגיד היה עושה אצל החבר'ה האחרים גם גיג 1 לחודש, חודשיים. ואז הגיע למצב ששניים המפיקים האלה רבו ממש כאילו כסח, ופתאום כל מפיק אמר, אני לא לוקח את הדי-ג'יי שלך, ועכשיו אנחנו בתור די-ג'יים שרגילים לנגן ב3 מהמועדונים הכי חזקים, פתאום ירדנו למצב שאנחנו מנגנים רק במועדון אחד. עכשיו אתה אומר, כאילו, מה זה השיט הזה? מה זה שטויות האלה? מה אתם ילדים? מה אתם רבים על זה בסוף הפרנסה שלנו. אתם לא מרגישים את זה, אתם עכשיו דופקים פה את כולנו. ואז אנחנו בתור די-ג'יים, אתה יודע, ישבנו ביחד, ניסינו לחשוב איך אפשר לפתור את זה, אם זה לעשות חרם מהצד שלנו, לעלות מחירים, לא יודע, כל דבר כזה או אחר. ובסוף אין לך מה לעשות, כי כשהבן אדם, המפיק, שהוא בא לקוח בחיי הלילה, הוא קיבל החלטה, אני לא מביא אותך, כי אתה מבחינתי בראש קשור לבן אדם הזה, שרף אותך עכשיו לכל החיים. זה גם צריך להראות לך משהו שכאילו no one really gives a fuck about you. אתה מבין? יש בעסק הזה הרבה אגו. מלא. לאף אחד אין, אתה יודע, כאילו פעם אחת היה איזה בחור שהייתי עובד אצלו, בתור מפיק, ואז כאילו הוא הפסיק להזמין אותי כי התווכחנו על איזה משהו מסוים. עכשיו אני הייתי אז, שכרתי דירה בתל אביב ועזבתי עבודה בשבילו. ואז הבחור שטיפל לו בכספים, בא ואמר לי, תקשיב,
אל תסתמך עליו כלכלית, אני אומר לך את זה בעצה זה, כאילו, אל תסתמך עליו כלכלית, אני יודע שהתווכחתם, אני יודע שרבתם, תעשה משהו טוב בשביל עצמך. הוא ניסה לרמוז לי, שכאילו, אחי, קח עוד עבודות. כן. עכשיו, אני עזבתי עבודה בגללו, כי הוא הבטיח לי המון עבודה. כן. והאיש שטיפל לו בכספים, כאילו, הרואה חשבון של החברה שם, בא ואמר לי, אני אוהב אותך בתור בן אדם, אתה בן אדם טוב, כאילו, עדיף שתמצא דברים אחרים. וזה רק מראה לך שכאילו זה לא משנה עכשיו, הבן אדם השני עשה את הדבר הזה כדי לפגוע בי במתכוון. אוקיי? כאילו, הוא אפילו לא אמר לי שהוא לא יקרא לי. הוא אמר לי, כן, דבר איתי, כזה. חיזדש. הוא עשה את זה כדי שלא יהיה לי מספיק כסף לסחירות. הוא ידע שאני התפטרתי מהעבודה בגללו. כן. נתת לו יותר מדי כוח, זה הבעיה. כן, וזה נגיד מצב שאני לא מאפשר היום שיקרה לי. אוקיי? בגלל זה היום אני מתפרנס גם מהופעות, יש לי גם את הבית ספר להפקה, יש לי גם תמלוגים, יש לי גם הפקות שאני עושה בעולם. כן. אני בחיים לא נותן יותר כוח למארגן מסיבות אחד, או ללייבל, או למישהו. תמיד יהיה לי מולטי אינקאם, חייב להיות כמה, חייב. כי זה דברים שנכתבו בדם. כן. בייחוד שיש לך אישה וילדים. וכאילו, וזה הכל. זהו. ואגב, זה גם חלק מהדברים שאני תמיד אומר ללקוחות שלי. בחיים, שלא יהיה לך רק אפיק אחד של הכנסה. בחיים. נכון. גם בתור די-ג'יי, נגיד אם אתה במיינסטרים, זה מועדונים, אירועים פרטיים וחתונות, ואולי אפילו לימוד די-ג'יי כזה פרטי פעם כשיש לך זמן. בתור אומן לצורך העניין, זה יכול להיות גוסט פרודוסרים, זה יכול להיות קולאבים, זה יכול להיות גם מועדונים, אולי אפילו אפטר חתונה, לעשות את זה מדי פעם זה לא נורא כדי, אתה יודע, לסגור את החודש, או מהכיוון ההפוך, לבוא כל כך חזק כלכלית שאתה לא תלוי באף אחד שיש לך מלא חבר'ה שעושים את זה, שהם בכלל עובדים בהייטק, הם יודעים, אני יש לי חלום להיות די-ג'יי שמופיע בכל העולם, אבל מי אמר שאתה חייב להיות 100% כאילו in the business? למה לא להביא כסף ממקום אחר, שיהיה לך את הביטחון הכלכלי, גם להשקיע בעצמך וללמוד את זה בצורה מקצועית, וגם שאם יש עכשיו איזה מועדון בחול רוצה להביא אותך, הוא אומר, כן אחי, שמה, אין לי 5,000 יורו, יש לי 3, בואו נסגור. אתה לא חייב, אין לך את הנידיות הזה של, וואו, אני חייב את האירוע הזה, יאללה, אני אקח אותו בכל מחיר. אני אגיד לך שאם יש דבר שאני יכול להעיד שקרה לי, ואני יכול להעיד מבחינת הלקוחות שלי, הלקוחות הכי מוכשרים אצלי, זה לקוחות שלא תלויים כלכלית במוזיקה. כי ברגע שאתה לא תלוי רק במוזיקה, אתה לא מתפשר. כן. ברגע שאתה לא מתפשר על האומנות שלך, אתה עושה אומנות, ואז אתה נהיה מוביל. ברגע שאתה לא עכשיו ניסה עם הזרם, אוי, היחצן הזה רוצה שאני אפיק כזה. מה זה היחצן הזה רוצה שתפיק כזה? ומה יקרה עוד שבועיים שהוא רוצה שתפיק כזה? אז אתה תפיק כאילו מלודיק טכנו? ומה יקרה שהוא יעבור לליין של דאפסטפ? אתה רואה דאפסטפ? כאילו, לא הבנתי. אבל מה אתה בתור אומן? לא, אבל אני תלוי בו כלכלית. אתה לא אומן, אחי. אתה נותן שירות מהסוג הכי נמוך שיש. אתה סוג של חנות, שאם עכשיו מוכרים סופגניות, אתה סופגניות, ובפורים אתה תמכור סביבונים. אוקיי? זה הכל. כן. רוב הלקוחות שלי שהכי מצליחים היום, לא תלויים כלכלית במוזיקה, יש להם עסק משלהם, והם מזרימים כסף למוזיקה לטובת האומנות שלהם. אומנות זה משהו שצריך להתפתח בצורה תאורה. אוקיי? וחסר כל אינטרס, כדי שהאומנות תתפתח. בדיוק. אוקיי? כי אחרי זה אל תבוא ותגיד, אני רוצה לעשות אומנות. לא. אם אתה רוצה לתקלט ולהיות רזידנט, הכל טוב, תיתן שירות. אם מנגנים מזרחית, שים מזרחית. אם מנגנים שם דיפ האוס, שים דיפ האוס. אבל יש הבדל בין נותן שירות כזה, לבין אומן תורתו, אומנותו. הבדל מהותי, כאילו. אני רוצה לגעת גם בנושא של מיתוג אישי. היום רוב האנשים חושבים, אתה יודע שאם אני מוציא איזה טרק אחד והתמזל מזלי, יאללה, מספיק, לא צריך יותר מזה. ואז אתה נכנס לאינסטגרם שלהם, יש להם 200 עוקבים, ותמונה עם הכלב, ועוד איזה 4 תמונות בים עם הבירה, עם האחים היקרים. עכשיו, אחי, איפה זה ואיפה להיראות כמו אומן? גם אם יש לך איזה טרק שהתפוצץ, אבל הקרקע שלך לא מוכנה כדי להכיל את זה, זה לא יגיע לשום מקום. ואנשים פשוט לא מבינים את זה. נגיד, אני יכול להגיד לך שאצלנו כחלק מהליווי, אנחנו נותנים מעטפת גם של רשתות חברתיות, של ללמד אותך איך להתפוצץ בטיקטוק, בתור אחד שעבר מאות אלפי צפיות על עשרות סרטונים, למדתי את זה גם מקצועית אצל שני האנשים הכי חזקים בארץ. אנחנו עושים לך תמונת פרופיל חדשה, שלמתג אותך את כל האינסטגרם, מוחקים דברים, היילייטים, שם במה, ביו. זה דברים שהם כביכול בייסיק, אבל עדיין אף אחד לא יודע לעשות אותם כמו שצריך. ומה לדעתך החשיבות של מיתוג עצמי, של בסוף איך אתה מציג את עצמך ברשתות, אם זה טיק טוק, אינסטגרם,
כשמפיק גדול או חברת הקליטים באה להסתכל ולהתרשם? איך זה בא לידי ביטוי? אני חושב שכאילו, דווקא היום בעידן של לכל אחד יש מצלמה, אז אתה יכול לשלוט בנרטיב שלך ובסיפור שאתה רוצה להביא קדימה. ואם אתה, כאילו, קודם כל, לא יודע מה אתה רוצה להביא קדימה, אז אתה לא יכול למתק את עצמך בשום צורה. ואני חושב שכאילו בסוף אומן, בראש ובראשונה צריך לדעת מה אני רוצה להביא קדימה, מבחינת המיתוג האישי שלי. האם אני עולה עם משקפי שמש כי אני לא רוצה לחשוף את העיניים שלי? האם אני לבוש, כאילו, האם אני, לא יודע מה, כמו שנגיד, דום דולה, כובע, שפה, משקפי שמש, וזה all the way חייב להיות כובע, שפה, משקפי שמש, וחולצות של ורסאצ'ה. גרין ולווט עם הירוק על הראש. כן, כאילו, הנרטיב שאתה רוצה להביא קדימה חייב להיות הוא סופר סופר חשוב, כי אנשים היום אוהבים להתחבר למותגים. מותג, יש לו זיהוי מאוד מאוד ברור, כאילו. וכאילו, וכמו שנגיד, מישהו שעושה זה מאוד מאוד טוב, לדעתי, זה נגיד טימי טראמפט. אתה יודע, טימי טראמפט, מאז ומתמיד יהיה עם הכובע, עם החתוצרה שלו, ועם משקפי שמש. כן, אבל זה בגלל שהוא פוזל כפרה, זה לא כזה מיתוג. דווקא לא פוזל. ואתה חושב שכאילו, גם כשאני, כאילו, טיפה לפני הקורונה, בתקופת ההופעות הממש גדולות של ג'טפייר, אז המיתוג שלי ושל ניקולס תמיד היה, אני תמיד עם גיטרה על הבמה. כן. אוקיי? וזה הדבר שרציתי, נגיד, להביא קדימה. ואיפשהו הקורונה הפכה אותי טיפה יותר כאילו להיות די-ג'יי, ודווקא היום, כשההופעות מתחילות עוד הפעם לבוא ולהתגבר, אני אומר לעצמי, אוקיי, שנייה. מה הנרטיב החדש שאני רוצה שנייה לספר לעצמי? האם אני רוצה לחזור לדבר הזה, או האם אני רוצה לספר כאילו נרטיב אחר? אז אני חושב שכאילו בתור התחלה, מה הסיפור שאתה רוצה לספר קדימה? כן. עיצובית, טקסט, כאילו, מה הלוגו שלך או מה כל דבר, פשוט כאילו, מה הנרטיב שאתה רוצה לקחת קדימה? זהו, אתה צריך שאנשים יזכרו אותך באמצעות משהו מסוים. זאת אומרת, כשחושבים על המותג שלך, צריך בדרך כלל לעלות ישר איזה 2-3 דברים שאתה אומר, כן, אתה מדבר עליו, כאילו, על הבחור הזה. אגב, גם נרטיב, הוא צריך להיות נרטיב מוזיקלי. אני נגיד, עשיתי שיפט למותג שלי, ממקום של מפיק שעושה EDM אגרסיבי חרבות עולם, כן. למקום שהיום אני עושה סטייל שהוא הרבה יותר, אני קורא לו כאילו girls oriented. עכשיו, ה-girls oriented זה כאילו יותר future tribal, שיותר סקסי, שיותר דברים כאלה, אבל מצד שני, אני גם כן מדי פעם אגע באיזה משהו שיותר פופיסטי, ואני כן יכול לגעת באיזה משהו שיותר אפילו אפרוביט, כי לקחתי לעצמי, כי הנרטיב שאני כרגע מקדם הוא קודם כל נרטיב של מפיק ורסטילי. אוקיי? זה קודם כל מה שאני. אני יותר אימצתי לעצמי את המפיק הוורסטילי, מאשר הפרפורמר שעכשיו ילך כי שמתי לב, וזה בדיוק הדבר הזה שכאילו שמראה לך שיש לך זכות לשנות את הדעה שלך עם הזמן. במה אתה יותר טוב. עכשיו, אני רואה את עצמי, עכשיו זה גם משהו שכאילו, שכל אומן צריך לשאול את עצמו. איפה אני נמצא רוב הזמן? כן. מה אני עושה? מה אני רוצה להביא קדימה? אני, באופן אישי, בתור איתי, רוב הזמן אני מפיק. בין אם זה מפיק ללקוחות, בין אם זה מפיק לעצמי. אני לא יכול להביא נרטיב של די-ג'יי. אוקיי? הבנתי. כי רוב היום, אם אני עכשיו מתעד את החיים שלי, אני באולפן מפיק. אתה מבין? ולכן, הנרטיב שהתפתח אצלי, זה, אוקיי, זה מה שתוציא החוצה. נרטיב של מפיק, של סופר פרודוסר, שמתמקצע בכל מה שקשור לדנס פלור, כן. וזה תוציא החוצה. אתה יודע, אחד הדברים שבתקופת הקורונה, פתאום חשפו די-ג'אים שאף אחד לא שמע עליהם, והפכו אותם לכוכבי על עם עשרות אלפי עוקבים. אחד מהם זה גם חבר טוב של שנינו, בראל, מי שזוכר, שהוא היה הדי-ג'יי הראשון בטיקטוק בישראל, הגיע פתאום ל-80,000 עוקבים בשנה, שזה מדהים, והיה לו גם תוכן ממש טוב. היום, בתור אומן, ואפילו בתור די-ג'יי, לא אומן, מישהו שרוצה פשוט להתעסק במה שהוא אוהב במוזיקה, אם אתה לא תדע לייצר תוכן ויראלי, ואני אומר את זה מהניסיון שלי, כי אני נמצא יותר בעולם הזה שצריך לדחוף את עצמך כדי לקבל אירועים ממך, כי אתה בא מההפקה ואני מהדי-ג'יי. בתור די-ג'יי, אני יכול להגיד עליי ועל תלמידים שלי שהתפוצצו בטיק-טוק ובאינסטגרם, הדבר הזה הביא להם כמויות של אירועים ברמה כאילו מטורפת, וזה גם ממתג אותך אוטומטית כסוג של אוטוריטה בתחום שלך, ואנשים יותר סומכים עליך. כי כשמישהו בא, קפצת לו בטיקטוק, הוא אומר, סרטון מגניב, וואו, 100,000 צפיות, בוא נראה מי הבן אדם. נכנס, רואה, מה זה, יש לו מלא כאלה. יש כל כך הרבה די-ג'ים בארץ שעושים את זה, ומקבלים מלא אירועים, ופתאום מועדונים רוצים להביא אותם, כי איזה משאפ שהם עשו מגניב התפוצץ.
הדבר הזה, א', יכול לחסוך שנים לדי-ג'יי בתחילת הדרך, באמת שנים, וב', אתה פתאום מגיע למצב, אני בתקופה ההיא שהייתי כל יום מעלה סרטון, הייתי עובר את ה-100-200 אלף, אנשים היו עוצרים אותי ברחוב, בקניון וזה, זה אתה מהטיקטוק וזה, ואני עוד לא הגעתי כזה רחוק, יש לי כאילו תלמידים שעוד עברו אותי כבר עשרות אלפי עוקבים, זה פשוט מטורף העניין הזה. ונגיד מי שרוצה לדעת איך להתפוצץ ככה, אני ממליץ לו לעקוב אחרי שני אנשים, אחד קוראים לו ניק די, שהוא עושה שירים והוא כזה זמר קאנטרי, הוא מלמד גם איך להתפוצץ, ויש עוד בחור קונור פרייס, יצא לך נראה לי לראות אותו, שהוא גם, הוא ראפר, והוא בזמן הקורונה התחיל לייצר את התוכן שלו לבד, והיום הוא הגיע למצב שרק מתמלוגים מספוטיפיי, משירים שלו שכל כך התפוצצו בטיקטוק, אנשים הלכו לשמוע, הוא עושה בין 100 ל-150 אלף דולר בחודש, תמלוגים, בלי חברת תקליטים, בלי חברת בוקינג, בלי שום דבר. ואני חושב שהיום זה הכוח שלך בתור בן אדם שעצמאי, שאתה לא באמת חייב להיות תלוי בלייבלים, או בחברות, או בכל דבר, אם אתה יודע לייצר את הבאז הזה לבד, שזה הדבר הקשה, שהרוב לא מצליחים להגיע אליו בכלל. אבל כשלומדים לעשות את זה נכון, שמיים עם הגבול, וכולם ירדפו אחריך כדי לעזור. אני חושב שכאילו ספציפית, גם הקונר הזה היה גם מאוד מאוד סבלני, כן. והוא גם ידע נורא להעריך את המקום שלו, שהוא התחיל ממש בדומה למיסטר ביסט. הם התקדמו תוך כדי תנועה. הם לא קפצו עכשיו יש כאילו המון המון אומנים שרוצים לדלג על שלבים. אני עכשיו אקח מנהל, אני עכשיו יביא את זה. אחי, אתה לא צריך לקחת שום מנהל עד שאין לך זמן פנוי בלוז להשתין, ואתה צריך נגיד פקידה שתגיד לך, לך תשתין, כי אתה לא, לך תאכל משהו, אתה לא צריך לעשות את הדבר הזה. הרבה חבר'ה כאילו, שבייחוד גם בישראל, הם תמיד רוצים להיות ישר בוס, לפני שבכלל הם התחילו לכתוב את האות ב'. כן. אז אתה לא צריך סוכן, ואתה לא צריך מנהל, ואתה לא צריך שום דבר, אתה צריך עכשיו, כי עד שתגיע לדבר הזה, שהלוז שלך הוא מלא עד אפס מקום, קודם כל זה ינהל אותך לנהל את עצמך יותר טוב. זה ייתן לך ערך של לוז, זה ייתן לך את היכולת שלך לקבוע דדליינים וזמנים. אתה לא צריך מנהל שיעשה את זה עבורך, אתה צריך לעשות את זה עבור עצמך, ואז אתה צריך להביא מישהו שהוא שותף לדרך איתך, שהוא רק מתקן אותך. כן. אוקיי? כאילו, ברגע שאתה קלולס ואתה תביא מנהל, רוב הסיכויים שהוא יעבוד עליך, הוא ייקח לך 40-50%, ואז אנחנו ננהל את אותה שיחה בעוד 3 שנים, שוואי, איזה טעות עשיתי, או איך לא האמנתי, אני יכול לעשות את הדבר הזה בעצמי. נכון, כי אתה יכול לעשות את הדבר הזה בעצמך. אם אתה לא יכול לעשות את הדבר הזה בעצמך, יש פה איזו בעיה שיש אותה להרבה מאוד אומנים, שהם תמיד תולים המון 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 תקוות. אם יהיה לי מנהל, אני ככה וככה. לא, ממש לא. זה האגו שלך מדבר, שכאילו אתה רוצה איזה מישהו שיהיה הגננת שלך, שיפתור לך את הבעיות. לא, זה לא עובד ככה. זה פשוט דווקא להיות יותר יזם, יותר מנהל של עצמך, וברגע שאתה כובש את הפסגות האלה, רק אז תביא עוד מישהו, שיהיה עזר איתך, כעוזר. לגמרי. זה מה שאני מאמין בו, ולחלוטין כאילו זה נכתב בדם. בתור אחד שעבר את האנשים האלה, וזה הכל. מגניב. וככה שאלה האחרונה, מה לדעתך הולך להיות הז'אנר הבא שיכבוש את המוזיקה האלקטרונית? אני חושב שכאילו, זה כמו להגיד לך כאילו, מה תהיה המניה הבאה. זה אף אחד לא באמת יודע, אני רק יכול להגיד לך שאני בוודאות יודע שזה יהיה מוטציה של כמה וכמה דברים. כי כל התקופה האחרונה הוכיחה שהמוטציות, כל האקסמנים למיניהם, הם מה שמנצח. זאת אומרת, אנימה הוא ערבוב של EDM, זאת אומרת, שמתכתב עם מלודיק טכנו. למה? כי ההופעות הגדולות שלו הכריחו אותו לעשות סאונדים יותר אגרסיביים, יותר מוחצנים. כן. ככל שהחבר'ה האלה, אותו כנ"ל גם לגבי נגיד דום דולה וכל החבר'ה האלה, ברגע שהם כבר לא מנגנים רק במועדונים, והם מתחילים לראות יותר ביג רומים, כאילו חללים גדולים, כפסטיבלים של 30 ו-40 אלף איש, אוטומטית זה מכריח את המוזיקה שלהם לעשות סאונדים טיפה יותר אגרסיביים. אוקיי? וזה משהו שכאילו, לכן אני בא ואומר, הסוד זה במוטציות, והסוד זה תמיד יהיה בשילובים. כן. ככל שתשלב, ככה אתה תהיה יותר מגניב ויותר טוב. אז אני מאוד מאמין כאילו בשילובים. מה יהיה השילוב הבא החזק? זה הטיקטוק. הטיקטוק והחברות הקליטים הוכיחו דבר כזה, שאף אחד לא יודע. היחיד שמחליט זה הקהל. ולכן היום רוב השליטה עברה לטיקטוק ולקהל עצמו. הקהל בוחר, ולא החברת הקליטים. לגמרי. החברה יכולה לדרדר את זה מהער, אבל בסוף הבנות והילדות והילדים שמשתפים, הם אלה שכאילו יקבעו מה יצליח. טירוף. וזה אף אחד לא יכול לדעת. כן.
יאללה, מגניב, אז ככה נסכם את כל השיח שלנו. אז דיברנו על הדרך שלך בתור אומן, על הדרך שכל מפיק ודי-ג'יי צריך לעבור מההתחלה עד הסוף, על הקשיים שיש באמצע, איך להיעזר באנשים שנמצאים איפה שאתה רוצה כדי להגיע לתוצאות מהר יותר. למה עדיף ללמוד בתהליך ליווי ולא בעוד איזה קורס באקדמיה של 3 שנים, ההבדלים בין קבוצות לפרטי, שזה מה ששנינו עושים. כמה חשוב מיתוג של די-ג'יי ומפיק מוזיקה, איך להתמקד בז'אנר שאתה רוצה לבחור, והכי חשוב אולי לסמוך על התהליך ולהיות סובלני, ולא לבוא עם תחושה שהכל צריך להיות מוצג תוך היום ומחר. כן. אז שמחתי לדבר איתך, לנו אחלה שיח, מקווה שגם הקהל בבית אהב. אם אהבתם, תרשמו לנו, סובסקרייב, כל מה שיוטיוברים אומרים, כי זו פעם ראשונה שאנחנו עושים את הפודקאסט. ואם יש לכם עוד שאלות או דברים ונושאים שתרצו שבפעם הבאה נדבר, תכתבו לנו בתגובות ונעשה את זה. אז קלדרון, שלום. תודה רבה. תודה לכולם.